התורה בסדר המחנות שעם ישראל חנו במדבר, אז כתוב דגל מחנה אפרים מציב אותם ימה. אפרים זה ראש בני יוסף. זה אפרים, מנשה ובנימין. כל בני רחל נמצאים בצד אחד. ימה זה צד מערב. אז דגל מחנה אפרים, נמצאים שם יוסף, נמצאים שם שזה אפרים ומנשה, ונמצאים שם גם כן שבט בנימין. אומר המדרש, כשם שברא הקדוש ברוך הוא ארבע רוחות, יש צפון, דרום, מזרח, מערב, כך סיבב לכיסאו דלת מלאכים, ואלו הן מיכאל, גבריאל, אוריאל, רפאל. ולמה נקרא שמו רפאל? כדי לרפות שברו של ירובעם שיוצא מאפרים שהוא במערב. המלאך רפאל נקרא רפאל כי הוא צריך לרפא את השבר שעשה ירובעם, ירובעם המלך, המלך ישראל. והוא יוצא מאפרים, ואפרים חונים בצד מערב. אז בארבע רוחות זה רפאל, זה השברו של ירובעם. הסיפור של ירובעם קשור לפרשת שבוע שלנו, סיפור של מכירת יוסף, שזה היה בשכם. כתוב בתורה שיעקב שולח את יוסף למצוא את האחים ולראות בשלומם. כתוב ויבוא שכמה. אומר רבנו ברכיה, יבוא שכמה, מה זה מקום הפורענות? שכם זה מקום של פורענות. בשכם עינו את דינה, בשכם מכרו את יוסף, בשכם נחלקה מלכות בית דוד מישראל. והמליכו שם לירובעם, והיה שם בית מלכותו שנאמר, ויבן ירובעם את שכם. היה לנו את המלך הידוע הראשון כמלך, זה היה המלך שאול, הוא היה משבט בנימין. אחר כך היה דוד המלך. גם הבן של שאול מלך, בחיי דוד המלך. אבל תקופה קצרה מאוד. ואז דוד המלך מולך. הבן של דוד המלך זה שלמה המלך. הבן של שלמה המלך זה רחבעם. רחבעם בן שלמה. כשרחבעם רוצים להמליך אותו למלך, אז כתוב שקראו לו, בני ישראל קראו לו לשכם. ושם בשכם דיברו איתו, מי שרוצה יכול לקרוא בנביא את הסיפור בדיוק, והסיפור בעצם שם מסתיים שעשרה שבטים מורדים ברחבעם. עשרה שבטים עוזבים את רחבעם, עוזבים את הבן של שלמה, את הנכד של דוד המלך, והם ממליכים לעצמם מלך חדש. המלך הזה זה יהיה ירובעם. ירובעם, שהיה חכם גדול, לא היה אדם קטן. וירובעם הזה בנה, הוא בחר את שכם להיות העיר המלכות שלו. ירובעם, הוא עשה דבר שהוא קשה מאוד. כתוב שהוא העמיד עגלים. הוא אסר על בני ישראל לעלות, על עם ישראל לעלות לבית המקדש. אסור לנסוע לבית המקדש, זה בירושלים. שזה היה בנחלת שבט, חצי בנימין, חצי שבט יהודה. לא חצי חצי, אבל חלק בחלק. ויהודה ובנימין זה שני השבטים שנשארו עם רחבעם. והוא לא רצה שיבואו לשם. הוא אמר, אם יבואו לבית המקדש כולם ויראו שיש מלך ישראל ויש מלך יהודה. מלך יהודה יכול לשבת בבית המקדש. מלכי בית דוד הם היחידים שמותר להם לשבת בעזרה. שבט, כולם, כל השאר רק עומדים. ואילו מלך ישראל אסור לו, יש לו דין של ישראל רגיל, הוא חייב לעמוד. אז הוא אמר, אם יראו אותו יושב ואותי עומד, יגידו שאני לא מלך וימרדו בי. אז מה הוא עשה? העמיד עגלים. כמו שהיה עגל, שם ישמור במדבר, שעבדו את העגל, הוא העמיד שני עגלים. והוא יחטיא את עם ישראל. לא נתן לעלות לבית המקדש, והחטיא את עם ישראל. זה השבר שעשה ירובעם. עשרת השבטים האלו, הללו, היו מדחי אל דחי, והם עוד הרבה לפני חורבן בית המקדש הראשון, הגיע סנחריב מלך אשור והגלה אותם. ואנחנו עד היום לא יודעים איפה הם. הם עבדו לנו. עשרה השבטים שהם עבדו. אין אותם. ספק הם יחזרו כשיבוא המשיח. זה השבר שעשה ירובעם. זה שבר גדול מאוד. רוב עם ישראל לא איתנו היום. והשבר הזה קשור לפרשה שלנו. שכתוב שיוסף מגיע לשכם, וכל הצרות קורות בשכם.
אומר המדרש, ויראו אותו מרחוק, ובטרם יקרב עליהם והתנכלו אותו לעמיתו. זה על הפסוק בתורה. אומר המדרש על הפסוק הזה. אמרו, כשהם ראו אותו מרחוק, אמרו, בואו ונשסה בו את הכלבים. רצו לשסות ביוסף את הכלבים. זה דבר, זה כלבים, איפה יגיעו עכשיו כלבים כאן? לעמיתו איך? על ידי לשסות בו את הכלבים. ואמרו איש אל אחיו, הנה בעל החלומות. אמר רבי לוי, זה עתיד להסיים לבעלים. כי הרי מה היה בחלום? והנה אנחנו מעלמים אלומים בתוך השדה, והנה קם אלומתי וגם ניצבה. והנה תסובן אלומותיכם ותשתחוון על אלומתי. אמרו, זה העתיד להסיינו לבעלים, נראה את זה בהמשך. הם ראו ברוח הקודש שמצאצאי יוסף, ירובם, שמצאצאי יוסף, ליוסף יש בין האפרים, מאפרים יצא ירבם, בירבם יעמיד עגלים. ועגל, כן, עבודה זרה, זה נקרא אלוהים אילמים. כי אתה קורא לו והוא לא עונה. כמו זרים, כן, עבודה זרה, זה נקרא אלוהים אחרים. למה אחרים? כי זה כמו אדם אחר, אדם זר. אדם זר, כשפונים אליו, הוא לא עונה, הוא לא מתקשר, הוא לא קשור אליי. אז גם עבודה זרה זה אלוהים אחרים, שפונים אליו, הוא לא עונה, כי אין אלוהים. זה ריק, אין בזה משהו אמיתי. אז הנה בעל החלומות על הזה בא, זה העתיד להשיים לבעלים, זה העתיד. מיוסף הם ראו, הוא הולך לקחת אחריו 10 שבטים מעם ישראל ולאבד אותם. זה יוצא מיוסף. אז רוצים להרוג אותו. אז המדרש בעצם אומר שהיה פה, הסיפור פה הוא לא סיפור מקומי, אחים, מריבה בתוך הבית, יש כאן סיפור של כל ההיסטוריה היהודית. הם רואים פה מה הולך להיות, רואים רחוק. ורואים שמיוסף הולך לצאת כזו בעיה. טוב, מה יוסף השם? בגלל שעוד לא יודע כמה דורות יצא ממנו איזה מישהו שיעשה בעיות, לכן רוצים להרוג את יוסף? צריך להבין פה מה קורה כאן. אחד מהקדמונים, כן, לפני 300-350 שנה, אם אני לא טועה, הוא קבור בקרקוב, בא למגלה עמוקות. כתב ספר מגלה עמוקות. ספר פלאי, היום אנחנו קצת נראה בו כמה דברים. אז הוא כותב, כי אז בימות המשיח הכוונה, לעתיד לבוא, יהיה המרכבה שלמה. יש כזה מושג קבלי שנקרא מעשה מרכבה. מופיע גם אצל יחזקאל והנביא, אבל מעשה מרכבה. כמו שיש מרכבה של קדושה, יש גם להבדיל מרכבה טמאה. יש שני צדדים של המרכבה. אז הוא אומר, כשבימות המשיח, המרכבה תהיה שלמה. אבל בגלות גברה המרכבה הטמאה. בגלות המרכבה הטמאה היא הגוברת. זה אנחנו רואים את זה היום. מי מנהיג? מי מנהיג את העולם? מי שמנהיג את העולם זה כל מה שלא טוב. זה המרכבה הטמאה. ואז הוא אומר, מרכבה טמאה בגימטריה זה 322. תבדקו את זה בבית. מרכבה טמאה. 322. שהיא בעל צפון. כתוב שעם ישראל יצא ממצרים. והם עמדו לפני בעל צפון. זה היה עבודה זרה היחידה שנשארה מכל מצרים אחרי מכת בכורות. לפני בעל צפון נכחות החנו על הים. ושם היה פרעו הקריב לבעל צפון. בעל צפון זה גם 322 בגימטריה. אז הוא אומר, המרכבה הטמאה זה בעל צפון. שחקוק עליו דמות כלב רע. הבעל צפון, הצורה שלו זה היה כלב רע. כאילו כלב נובח כזה, כלב אכזרי כזה. כלב רע. כלב רע בגימטריה... זה גם כן, 322. ועל זה נאמר שכשעם ישראל יצאו ממצרים, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. זה היה הכישוב של העבודה זרה הזאת. כלב, דמות של כלב רע. ואז הוא מוסיף, עניין מכירת יוסף, מה שרצו למכור את יוסף, רצו בהתחלה להרוג אותו, בסוף הם אמרו שלא יהרגו אותו, בסוף מכרו אותו. עניין מכירת יוסף, שראו שירובעם עתיד לעמוד ממנו. הם ראו שמיוסף הצדיק הולך לצאת ירובעם. שהוא בסוד מרכבה טמאה, כלב רע. ושמו מוכיח עליו שכן ירובעם בגימטריה זה גם 322. אז מרכבה טמאה, כלב רע, כן, כל המושגים האלה, בעל צפון, ירובעם, כולם אותה גימטריה, 322. לכן אמרו במדרש על הפסוק, הנה בעל החלומות על הזה בא. אומר המדרש, מי זה בעל החלומות? שאמרו, זה עתיד להשיינו לבעלים. נשסה בו את הכלבים, מידה כנגד מידה. מה זה הכלבים? הכלבים זה כלב רע.
כלב רע, זה בעל צפון, זה המרכבה הטמאה, כל הדברים האלה, הכל זה, כך הוא אומר. וזה שאמר הפסוק, ויראו אותו מרחוק ובטרם יקרב עליהם והתנכלו אותו לעמיתו, מה זה ויראו אותו מרחוק? הם מסתכלים עליו על מרחוק, כאילו מה עתיד להיות, ויראו אותו מרחוק ובטרם יקרב עליהם, זה עוד לא קרה, עוד לא היה את הסיפור עם ירובעם, זה עוד הרבה שנים. זה עוד הרבה שנים עד שזה יקרה. אבל הם רואים רחוק, ויראו אותו מרחוק ובטרם יקרב עליהם, לא מחכים שיקרה האסון הזה עם ירובעם. והתנכלו אותו לעמיתו, הם רוצים עכשיו כבר להרוג אותו, רצה לומר שראו מה שלעתיד יצא מאיתו, שירובעם יצא ממנו. הם רואים מה הולך להיות. ועתה לכו ונהרגהו, רצה לומר עכשיו נהרגהו קודם שיצא ממנו. נמנע את הצרה הזאת על ידי שנהרוג אותו עכשיו. אז פה אנחנו רואים שגם בחז"ל וגם המקובלים, הם קושרים את הסיפור עם ירובעם לסיפור עם יוסף. ירובעם זה יהיה תחילת בית ראשון, זה האזור. פה אנחנו מדברים עוד בזמן, עוד לפני שירדו למצרים. מה הקשר? איפה ה... אז זה קצת, ניכנס, ננסה קצת, קצת, טיפה, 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 ממש, קצת, לגעת בזה. הגמרא מסכת ברכות, הגמרא מדברת שם על נושא של חלומות. נושא של חלומות. נקרא לכם קטע קטן מהגמרא הזאת. אומר רב שמואל בר נחמני, אומר רבי נוסון. אין מראין לו לאדם אלא מהרהורי ליבו. אדם חולם חלום. אנשים קמים בבוקר, וואה, חלמתי ככה, חלמתי ככה. אז הגמרא אומרת שבדרך כלל מה שמראים לבן אדם בחלום, אדם רואה בלילה את מה שהוא חשב ביום. הגמרא מספרת סיפורים על זה, כל מיני דוגמאות שהיה, כאלה וכאלה. אבל על מה שאדם כן עסוק ביום, בלילה בדרך הטבע, המוח שלנו זה פילי הבריאה. במשך היום אנחנו מאמיסים על המוח המון מראות, המון דברים, המון ידיעות, שטויות, המון דברים. בלילה, כשאנחנו ישנים, המוח מסדר את כל הדברים, מארגן את זה, מסדר. לכן גם מי שלומד למבחן, ללמוד, ללכת לישון. בבוקר להמשיך הלאה, כי השינה מסדר במחשבה את כל הדברים. אתה יושב, יש כאן זה גם ביטוי עממי שאומר, תשען על זה לילה. תשען, אני ישן על זה, הבוקר הוא קם, תופס את הדבר יותר טוב. אדם, המוח עסוק, אז הוא עלול, עשוי, לחלום על מה שהוא חשב ביום. שנאמר, אנט מלכה רעיונך על משכבך סליק, זה פסוק, בדניאל. ורעיוני לבבך תדעתה מה שאתה חשבת ביום, חלמת בלילה, ככה אמר דניאל. בעת הגמרא תדע שכך, ובוא ניתן לך ראיה שאדם באמת חולם בלילה על מה שהוא חשב ביום. שלא מראים לאדם לא דקל מזהב ולא פיל עובר בחוט המחט. חוט המחט זה דבר קטן. אנשים לא חולמים שהם רואים פילים מצליחים לעבור בחוט, נקרא בקוף המחט. קוף זה... למה? זה לא הגיוני. אנחנו חולמים דברים שהם הגיוניים, אבל מעוות. אבל לא דברים מופקעים לחלוטין. זאת אומרת, מאיפה באים הדברים ההגיוניים, ממה שקרה לי ביום, מה שחשבתי ביום. אז אדם חולם בלילה מה שהוא חושב ביום. זאת אומרת שחלומות, כשאדם חולה משהו, החלום בעצם מבטא את המאוויים שלו, את הרצונות שלו, את החשקים שלו, את כל העולם הפנימי שלו. זה חלום, חלום מבטא את זה. רק בחלום, יוצא איזה דמיון, זה יוצא בצורה סוערת, מופרעת, יכול להיות משהו, אבל זה יושב על משהו שנמצא אצלנו ביום, ביומיום שלנו. ובחז"ל יש איזה הרבה דוגמאות. חז"ל אומרים, שלושה ניבטו, כן, כמו להביט, כן, מהביטים, אבל... ולא ראו, הם הסתכלו, אבל לא ראו נכון. נבט, ירובעם בן נבט, אבא של ירובעם. נבט ראה אש יוצאת מעמתו, הוא סבר שהוא ימלוך ולא, ירובעם יצא ממנו. ירובעם בן נבט. אבא של ירובעם חלם חלום שמעמתו, עמתו זה העבר, עבר, ראש, מה שנקרא ראש הגבייה. הוא רואה שיצא משם האש. אז הוא אמר, אם יוצא משם האש, אני כנראה הולך להיות מלך, אבל זה לא נכון. הוא חשב שזה הוא, הבן שלו נהיה מלך. אבל היות שכנראה הוא רצה גם להיות מלך, אז הוא שייך את זה לעצמו. ראה, לא ראה נכון. זאת אומרת, הוא רואה חלום, אבל החלום לא, הוא לא מפרש אותו נכון. אחיתופל. אחיתופל גם כן, הוא מרד בדוד המלך. אחיתופל ראה צרת שזרחה על עמתו. הוא סבר שהוא ימלוך, ולא היא. בת שבע ביתו היא שיצאה ממנה שלמה. הבת שלו, בת שבע, היא אשת דוד המלך.
כן, הוא היה חמיב של דוד המלך, הוא מרד בו. כי הוא חשב שהוא יהיה מלך, לא דוד, אבל זה לא נכון. הוא פירש את החלום לא נכון. יצא מנו מלך, אבל זה יהיה הנכד שלו. הבן של ביתו, שלמה המלך. הצטגניני פרו, גם ההצטגנינים של פרו הם גם כן, לא פרשו נכון. מה כתוב? הם אמרו, כל הבן האלוד היורה תשליחו. הם אמרו לפרו, תשליך את הזרוק את כל התינוקים לים. למה? כי הם ראו בכוכבים שמושיען של ישראל נולד עכשיו. אז אמרו לפרו, תקשיב, מזה שעם ישראל עבדים שלך, אבל המושיע שלהם נולד. אמר, אז מה עושים? צריך להרוג את המושיע, שהוא לא יושיע אותם. אז הוא אמר, אמרו לו, תשמע, אנחנו רואים שהמושיע שלהם לוקה במים. מים יחסלו אותו, מים יפגעו בו. אז הם אמרו, אז בואו נעשה את הכזמר פרו, בואו נעשה כל הבן האלוד היורה תשליחו, ובזה המושיע שלהם הרי הוא ילקה במים, אז הוא ימות, הוא יטבע עכשיו, וככה ניפטר ממנו. שאמר רבי חנינא בר חנינא, מהו שכתוב, הימה מי מריבה? כן, משה רבנו הרי לא נכנס לארץ בגלל מי מריבה, שהוא היכה את הסלע במקום לדבר אל הסלע. שם זה היה סיפור של, לא היה מים לעדה לשתות, רצו להוציא מים מהסלע. אז שם כתוב, הימה מי מריבה, זה המי מריבה. איזה, מה זה, איזה מי מריבה שדיברנו עליהם פעם? זה המי מריבה של ה... הם אשר ראו את סגניני פרעו וטעו, זה מה שהם ראו. ראו שמושיען של ישראל במים הוא לוקה. אז הוא אמר, כל הבן הילוד, היורה תשליחו. ולא ידעו שעל עסקי מי מריבה לוקה. זאת אומרת, כשאדם רואה חלום, אז החלום יכול להיות שהוא תוצאה של מחשבות, יכול להיות שזה באמת גם חלום יהיה חלום נבואי, אבל הפרשנות של החלום היא תהיה מוטה מהמחשבות של בן אדם. הוא רוצה דברים, אז הוא יפרש את החלום לא נכון. חלומות זה דבר עדין. עוד דבר, חז"ל אומרים קורח, קורח מרד, חלק על משה רבינו. קורח שפיקח היה, שואלים חז"ל, מה ראה לשטות זו? מה הוא חשב? לחלוק על משה רבינו, מצא על מי לחלוק? אלא עינו התעתו, הוא גם כן ראה, אבל לא ראה טוב. ראה שלשלת גדולה עומדת ממנו, היה לו רוח הקודש. והוא ראה שהרבה אנשים גדולים יוצאים ממנו. שמואל, שמואל הנביא, צאצא של קורח. ששקול כמשה ואהרון, שנאמר משה ואהרון בכהניו, שמואל בקורא שמו. שמואל שקול כנגד משה ואהרון. 24 משמרות של לוויים עומדות מבני בניו, לוויים, משמרות, שכולם מתנבאים ברוח הקודש, יוצאים מקורח. שכתוב כל אלה בנים לאימן, ואימן זה קורח. אמר, אפשר הגדולה הזו עתידה לעמוד ממני ואני אדום? זה יכול להיות, כל אלה יוצאים ממני. אני משהו. ולא ראה יפה. הרי משה אמר להם, תשמעו, אני אבדוק אתכם, אנחנו נעשה קטורת, אתם חולקים על אהרון הכהן. אנחנו נעשה קטורת, קטורת, רק אחד יחיה. זאת עשו, קחו לכם קטורת, קורא וכל הדתות, תנו באמת, ושימו עליהם. אבל תדעו, רק אחד יחיה. כל השאר ימותו. קטורת זה סכנה, סכנה להתעסק איתה. אחד יצא חי. הלכו כל ה-250 איש ולקחו קטורת, כולל קורח. אתם יודעים שרק אחד יחיה. קורח שפיקח היה, מה הוא חשב שזה יהיה? הוא בדיוק. כן, הוא אמר, ריק, עתידים לצאת מני אנשים, לא יכול להיות שאני אמות. והוא צדק, אבל הוא טעה. הוא צדק שיוצאים ממנו, אבל זה יצא מהילדים שלו, הילדים שלו עשו תשובה. זה כתוב שכשהם ירדו לאדמה הנפתחה, פתחה את פיה, אז כתוב שהם צעקו, משה מת לתורתו מת והבנים ניצלו. הבנים של קורח לא מתו. ובני קורח, כתוב בתורה, ובני קורח לא מתו. אז הוא ראה שיוצאים ממנו, אבל הוא תרגם את זה לא נכון. אז הוא אמר, אז אני צריך להיות משהו. זה לא אתה, זה הבנים שלך. בפרשה שלנו גם כן נקרא, כתוב, יש את הסיפור של מכירת יוסף. ואחרי מכירת יוסף יש את הסיפור של וירד יהודה מאתך, ואת עדי שידו לא עמי, ושמו חירה, כל הסיפור עם תמר. ואחרי שגורם את הסיפור עם יהודה ותמר, חוזרים ויוסף הורד מצרימה, וקנה אותו פוטיפר, סרס פרו. שואלים חז"ל, איך הסיפור עם יהודה נכנס כאן באמצע? הרי מכרו את יוסף,
היה צריך להמשיך, מכרו אותו למצרים, ומצרים הסיפור מה היה איתו, אצל פוטיפר, איך הסיפור עם יהודה נכנס פה באמצע? כך שואלים חז"ל. רב שמואל בר נחמן אמר, אתה יודע למה נכנס פה הסיפור של תמר באמצע? כדי לסמוך מעשה תמר למעשה אשת פוטיפר. גם תמר וגם אשת פוטיפר עשו בעצם מעשה מאוד בעייתי. למה יסמכו את שתיהם? לומר לך, מזו לשם שמיים, אבזו לשם שמיים. תמר רצתה להעמיד שבטים. רצתה להעמיד שבט יהודה, רצתה להיות האמא של שבט יהודה. אז היא עשתה דבר שהוא ככה, לא מקובל לעשות דברים כאלה, אבל היא עשתה את זה מרוב שהיא רצתה, היא ראתה שיהודה לא לוקח אותה להיות אישה לשאלה הבן שלו. אז היא אמרה, אם לא שאלה, לא כלום, לפחות יהודה, משהו. היא רוצה להיות. גם אשת פוטיפר עשתה את זה. היא רצתה להעמיד ילדים מיוסף. אז שתיהם עשו מעשה שהוא לא מקובל לעשות דברים כאלה, אבל הכוונה שלהם לשם שמיים. שאמר רבי יהושע בן לוי, רואה הייתה באסטרולוגין שלה, שעתידה להאמין מבן או בן. היא ראתה שממנה ומיוסף יש זרע משותף. אז היא אמרה, אני צריכה לקיים את זה. אז היא עשתה את המעשה שהיא עשתה. מה היא לא ידעה? זה לא ממנה, זה מהבת שלה. שזה כתוב שהוא לקח את אסנת בת פוטיפרה, הוא לקח את הבת שלה, את בת פוטיפרה, זה הייתה אשת פוטיפר, ויוסף התחתן עם אסנת בת פוטיפר. לא, לא איתה, אלא עם הבת שלה. אז גם אנשים רואים דברים, לא רואים טוב, לא רואים נכון. כשהשבטים רואים שבעל החלומות על זה והרואים, הוא חולם חלומות. עכשיו, יש פרשנות לחלום. מה הפרשנות של החלום? הוא רוצה להיות מלך. המלוך תמלוך עלינו, עם השול תמשול בנו. ויוסיף עוד צנוע אותו על חלומותיו ועל דבריו. הם רואים את יוסף. וכשהם רואים את יוסף שהוא מספר להם חלומות, זה משגע את האחים. אומרים, הוא בא להשתלט עלינו. ואז הם רואים ברוח הקודש, מה הולך לצאת ממנו? את ירובעם. ירובעם שהוא היה בעצם השתלט על רוב עם ישראל. 10 שבטים מתוך 12 שבטים הוא השתלט. והעשרה השבטים האלה, אין לנו אותם היום. הוא לקח אותם עד האבדון. הם אינם. הם אינם. 10 שבטים. אז הם קושרים חוט בין ירובעם לבין יוסף. אומרים, זה אותו בעיה. זה אותו אחד, זה אותו... יש כאן בעיה, יש פה בעיה. ויש להם דברים שעוזרים להם. אלה תולדות יעקב, הפרשה שלנו, וישב יעקב בארץ מגוריו ובארץ כנען. אלה תולדות יעקב, יוסף, בן 17 שנה, היה רואה את אחיו בצאן. והוא נער את בני בלהה ובני זלפה נשי אביו. ויביא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. הם רואים שיוסף הולך ואומר לאבא, מה לא טוב אצל האחים? יוסף התכוון לשם שמיים, לעזור, לתקן דברים. אבל הם רואים את זה בתור שהוא מנסה לדחות אותם בתוך המשפחה. סבא שלהם, אברהם, היו לו 2 בנים, יצחק וישמעאל, בן אחד נדחה. זה סבא רבא שלהם. סבא שלהם, יצחק, גם היה לו 2 בנים, יעקב ועשיו, אחד ממשיך את השושלת, ובן אחד נדחה. אומרים, יוסף מביא דיבתנו רעה, הוא רוצה לגרום לאבא יעקב גם להוציא את כל השבטים מהתמונה, ושזה רק הוא יהיה עם ישראל. הם ראו בזה איום גדול. יוסף בן 17 שנה, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה. נער בזמן חז"ל זה ילד בן 11-12, זה לא בן 17. מה זה? הוא יוסף בן 17 שנה, והוא נער. אם הוא 17, אז הוא כבר לא נער, הוא גדול. אומרים חז"ל, אלא שהיה עושה מעשה נערות. ממשמש בעיניו, מטלה בעקבו, מתקן בשערו, היה מתייפה. יוסף היה מאוד יפה, בלי קשר. אבל חוץ ממה שהוא גם היה יפה, הוא גם היה מייפה את עצמו, עוד יותר. אז האחים אומרים, הם רואים, הם מזהים אצל האיש איזשהו כמו שיגעון גדלות כזה. כן, קשה לדבר בכאלה מילים, אבל... מתייפה מדי, מטפח את עצמו מדי. ומצד שני הוא מביא את דיבתם רעה אל אביהם, הוא מתייפה. בגוף שלו, חוץ מזה הוא תמיד כאילו הילד הטוב של אבא, והם
הם בצון, הם רואה צון. הוא עם אבא, הם רואה צון. והוא מביא את דיבתם רעה. הם הרגישו שיוסף... ככה חזל אומרים. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו, ועשה לו קטונת פסים. אומר רשי, מה זה וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו? שהיה זיו יקונין שלו דומה לו. יוסף בפנים שלו היה דומה ליעקב. קופי. אנחנו יודעים ששופרי די יעקב, מעין שופרי די אדם הראשון. אדם הראשון זה היצור הכי יפה שהיה בעולם. זה מעשה הדב של בורא עולם. להבדיל, כשיש תמונה, אם אני אקח עם כל הכבוד לי, אבל אם אני אקח ציור ואני אצייר, זה לא בשביל מוזיאונים, כן? זה ברור. בקושי לפח. אבל זה לוקח את הצייר גדול. יוצא תמונה כמו שצריך. עכשיו כשבוירוי לא מצייר ציור, לוקח, מפסל בן אדם, אפשר לתאר איזה בן אדם יפה זה היה, איזה ייצור מושלם. זה אדם הראשון. אדם הראשון. יעקב שופרי, כן, לפנים שלו, מעין שופרי די האדם הראשון, דומה לו. הוא היה אחד מהאנשים היפים. ויוסף היה דומה לו. בחזל יש המון המון דברים, רשימה ארוכה של דברים, שכל מה שהראה לזה, הראה לזה. כל מה שקרה לו, קרה לו. זה אחיו שונאים אותו, זה אחיו שונאים אותו. את יעקב אח שלו שנא אותו. גם את יוסף האחים שונאים אותו. זה אחי מבקש להורגו, זה אחד מבקשים להורגו. זה יוצא לגלות, זה יוצא לגלות. כל אותו דבר. ממש, חז"ל מביאים המון המון דוגמאות בחיים שלהם, איך שיוסף ויעקב הם דומים. יוסף באמת באיזשהו מקום יש לו באמת דרגה מעל כל האחים. יוסף הוא מוגדר אמנם כשבט, כבן, אבל הוא גם כמו אב. בספר בראשית זה החומה של האבות. ספר שמות זה חומש הבנים, זה הספר של הבנים. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, ככה מתחיל הספר. את יעקב איש וביתו ברור, ואין שמעון לוי וכו'. זה ספר הבנים. היחיד מכל הבנים שמוזכר שהוא מת בספר בראשית זה יוסף. וימת יוסף, וישם בארון במצרים. ככה נגמר החומש בראשית. הוא כאילו, הפטירה שלו זה בספר של האבות. ובאמת יוסף יש לו בחינה של אב. הוא היחיד מהבנים שמוליד שבטים. הוא מוליד את יוסף ואת אפרים ומנשה. הוא כמו דרגה של אחד מהאבות. יעקב, שהוא אב, מוליד שבטים. אבל אף בן שהוא שבט לא מוליד שבט, מוליד ילדים. יוסף מוליד שבטים, יש לו הוא מוליד שני בנים, אפרים ומנשה. ויעקב אומר, אפרים ומנשה כרובן ושמעון יהיו לי. הם כמו שבטים. יוסף הוא כמו אב, הוא מוליד שבטים, כמו אבא שלו. זה יחס מיוחד. והאחים זה לא נסתר מהם. איך ש... ועשה לו קטונת פסים. קטונת פסים, כן, לא... אני בעצמי לא מבין, אני אגיד לכם משהו בלי הרבה להבין, אני גם לא מבין את זה. אבל איך אומרים, מתוך הלא מבין יש קצת מבין. קטונת פסים. אתם יודעים איפה עוד כתוב קטונת בתורה? אדם הראשון כתוב שהקדוש ברוך הוא עשה לו קוטנות אור. אחרי החטא, אלוקים עשה להם קוטנות אור. והיה להם בעצם, עד חטא אדם הראשון, היה להם קוטנות אור באלף. מה זה? לא יודע. בחטא הם איבדו את הקוטנות אור באלף. אור. לא. איבדו את זה. והם קיבלו במקום זה קוטנות אור בעין. זה מה שיש לנו. בגדו של אדם הראשון זה בגד שאיתו אפשר היה לשלוט על כל הבריאה. כתוב שהבגד הזה היה אצל נמרוד. הבגד הזה עשיו לקח אותו. הרג את נמרוד ולקח אותו. זה הבגד, זה בגדי החמודות שרבקה מלבישה ליעקב כשהוא נכנס לאבא יצחק לקבל את הברכות. זה כתוב, האם משה הוא, הנה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. זה בגד שאיתו שלטו על כל העולם. נמרוד שלט על העולם עם הבגד הזה. קטונת פסים זה ה... לא יודע אם להגיד לכם אם זה בדיוק אותה הקטונת, או כנגד אותה הקטונת. אבל המשמעות היא, כן, יעקב ועשיו, דיברנו על זה בזמנו, יעקב הוא איש תם יושב אוהלים, הוא שייך לפנים. עשיו זה איש צייד, איש שדה. הבגד, זה תמיד זה החלק החיצוני של האדם. אם אדם, כן, מתלבש כמו איזה פלח, אז רואים אותו, אומרים, זה פלח. מה, אולי הוא עורך דין? הוא לא לבוש כמו עורך דין. אם הוא לבוש כמו עורך דין, אז אומרים, זה עורך דין, אולי הוא פלח.
כמו הפרח, אולי מתלבש כמו עורך דין. הבגד זה הקטע החיצוני שהוא לא האדם עצמו. הרי כולנו יכולים ללבוש בגדים כאלה ואחרים. בגד זה לא אני. אבל בסופו של דבר, הבגד בדרך כלל מגלה, כן, כל אחד מתלבש לפי המעמד שלו, המקצוע שלו. ככה אדם מתלבש. עשיו הוא איש צייד, איש שדה. אז הבגדים של האדם הראשון אצלו. הוא העולם החיצוני, אז הוא שייך לבגדים. יעקב זה איש תם יושב אוהלים, סוגיות של פנים. אז אצלו שופרי די יעקב מעין שופרי די... הפנים שלו דומות לאדם הראשון. פנים זה מלשון פנים. הפנים שלו זה כמו אדם הראשון. חוכמת אדם תאיר פניו. אנחנו אם רואים בן אדם, אנחנו בפנים, רק רואים אותו, לא מכירים אותו, מסתכלים לו בפנים, הוא לא מוצא חן בעיניי, או הוא מוצא חן בעיניי. מה ראית? לא ראית כלום, ראית הפנים. אבל הפנים מקרינות משהו. אבל זה רק הפנים. מהעורף או מהגב לא רואים את זה. הפנים מקרינות. מעבר להבעות פנים, יש גם משהו שהוא חוץ מהבעת פנים, כועס, שמח, עליז, חוץ מהבעה, הפנים מקרינות. מסתכלים על הפנים. פנים זה סוגיה של פנים. פנים של האדם. בזוהר הקדוש יש בפרשת יתרו, ואתה תחזה מכל העם, אנשי חיל, תחזה, תראה. שם כתוב חוכמת הפרצוף. חוכמת הפרצוף, מבנה הפרצוף השונה של כל אחד, מעיד על מבנה האישיות שלו, שהוא שונה מכל אחד לשני. ומי שבקי בזה, היום אין מי שבקי בזה. אם מישהו אומר לכם שהוא בקי בזה, אז הוא משקר. אין מי שבקי בזה. אין. אבל יש דבר כזה שבזוהר כתוב חוכמת הפרצוף, כי הפנים זה סוגיה של פנים. אז יעקב זה פנים, עשיו זה חוץ, זה בגד וזה פנים. וכשיעקב מגיע אל יצחק לקבל את הברכה של עשיו, אז הוא צריך להגיע כעשיו. אז רבקה מלבישה אותו את בגדי עשיו החמודות. את הבגד הזה מלבישה אותו. וכשיצחק, כן, הוא רואה, אומר, הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו, הוא רואה אדם מושלם, אדם שהוא גם מבפנים וגם בחוץ, אדם שהכל יש לו. הוא יודע להתנהל בחוץ, הוא יודע להתנהל בפנים. זה האדם המושלם, זה יעקב. והנה זה חוזר אצל יוסף. יוסף, הפנים שלו כמו יעקב. ואבא עושה לו קטונת פסים. האחים רואים את זה, מרגישים כאילו יוסף הולך, לוקח פה את כל ה... ואז יוסף מתחיל לחלום חלומות. והנה אנחנו מלמים אלומים בתוך השדה, והנה קם אלומתי וגם ניצבה, והנה תסובן אלומותיכם ותשתחוון על האלומתי. והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. חלום השני הוא כבר חולם לא רק שהאחד עשרה האחים משתחווים לו, הוא חולם שגם השמש והירח, זה אבא ואמא גם משתחווים לו. כאילו כולם עובדים אותו. אז האחים אומרים לו, אז חולם ממה שאתה חושב ביום. אתה חושב שרק אתה ורק אתה ורק אתה. אז חלמת חלום נכון. באמת כולם משתחוו לך. כי עתיד לצאת ממך אחד שהוא יהיה כמוך, ירובעם בנבט. שהוא יעמיד עגלים וכולם משתחוו להם. מעלמים עלומים. זה הבעלים אילמים, זה עבודה זרה, היא אילמת, היא לא מדברת, כי היא גולם. אמרו לו, אתה חולם טוב. חלמת נכון, אבל אתה מפרש לא נכון. אתה חושב שאתה המלך, לא. שתחווים לך, אתה חולם חלום שזה באמת מה שיקרה בעתיד. זה באמת מה שיקרה. רק אתה מפרש אותו לא נכון. זה כל הרשימה הזאת שראינו. אנשים שראו דברים אבל ראו לא נכון. כי הם רוצים שזה יתגשם בצורה מסוימת. אז הרצון שזה יתגשם בצורה מסוימת גורמת להם לחשוב, להגיע למסקנה לא נכונה. לפרש לא נכון את החלום. הגמרא אומרת, שאל רבי חלבו מרבי שמואל בר נחמני. רבי חלבו שאל את רבי שמואל בר נחמני. שאל זו שאלה. מה הפסוק שאומר, ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף? כתוב, קראנו פרשה הקודמת, כאשר ילדה רחל את יוסף, אז הביא, אז יעקב אומר ללבן, שלחני, אני רוצה לחזור הביתה, די, עד כאן. מה קרה כשיוסף נולד? בדיוק יוסף, עכשיו זה הזמן ללכת. אמר לו, יעקב אבינו הוא ראה, כך אמר לו רב שמואל בר נחמני, אמר לו, תראה, יעקב כשנולד יוסף, אז הוא ראה את הפסוק שהולך להתגשם. והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. בית יעקב זה האש, אש זה
הדבר עצמו. הלהבה זה ההתפרצות של האש. לפעמים יש גחלים שהן עוממות. יש בפ... אתה נוגע בזה, זה קביעה. אבל זה אש קטנה. אתה מנפנף, מביא על זה הרבה חמצן, מה קורה? פתאום מתפרצת הלהבה. הלהבה זה ההתפשטות של האש. הלהבה היא זו ששורפת. הלהבה. בית יעקב זה האש. בית יוסף זה הלהבה. מה שיקח את יעקב, כי הוא צעד אחד קדימה, זה יהיה יוסף. הוא בית עשיו לקש. אמר, אני פה בגלל עשיו. אני בורח ממנו. זה עכשיו הזמן לחזור. עכשיו הזמן לחזור. הוא בית יוסף לקש. אז הוא רוצה עכשיו לחזור. יוסף זה כוחות אדירים, ואבא יעקב מזהה את זה. אבל האחים, כן, ככה משמיים, הקדוש ברוך הוא מנהל את זה. לאחים זה מאוד מפריע. ויוסף עושה דברים, כן, הוא חולם חלום, והוא יודע שהאחים לא... יש להם עין עקומה עליו, הוא יודע שהוא מביא דיבתם רעה, והאחים כועסים. הוא מלשין עליהם כל מיני דברים לאבא. זה לא בסדר, זה לא בסדר. וכתוב שהוא טעה בזה, יוסף נענש על זה. כי הוא טעה, זה לא היה דברים נכונים. הוא טעה, הוא ראה דברים והוא לא פירש אותם נכון. כשהוא חולם חלום, הוא הולך מספר את זה לאחים. למה אתה מרגיז אותם? למה אתה מרגיז אותם? הוא אמר, אני חלמתי את זה לא בשביל עצמי, אני חלמתי את זה כמו נבואה. נבואה הנביא, אסור לו לכבוש נבואתו. נביא חייב לספר את הנבואה שלו. הוא אמר, אני חייב לעשות את זה. אבל כאן, יש פה אש מתחילה פה לבאור, בין האחים לבין יוסף. אבל האחים, איך שהם רואים את זה, הם רואים ש... יש פה בעיה עם האח הזה. האח הזה הוא, בעברית קוראים לזה אף על עצמו. זה מפחיד לדבר, אנחנו מדברים עכשיו פה על יוסף, על האחים. אבל הם, והדבר הזה שהם רואים ברוח הקודש שלהם, את ה, מה ילך לצאת מיוסף? יוסף ייקח את עם ישראל להרפתקה הנוראית שבסופה יאבדו לנו 10 שבטים. 10 השבטים אינם. אני אומר לכם, הגמרא זה מחלוקת אם הם יחזרו. לא ברור שכשיחזור יבוא המשיח, הם יחזרו. אבל לא לדאוג, גם לדעה שהם לא יחזרו, יש י' ב' שבטים היום. כתוב שאחרי שסנחריב הגלה אותם, ירמיהו הנביא הלך אליהם. שם, אי שם, מעבר להרי החושך, זה מוזכר. לחלך וחבור, יש כל מיני מקומות בתורה, כתוב איפה שזה, אנחנו לא יודעים איפה זה היום. זה כנראה איפשהו באסיה, באזור אפגניסטן, באזור הזה. יש עד היום, יש ערים כאלה, שקראת חבור, יש ה... יש נהר כזה, יש... השמות התנכים עדיין מופיעים שם, במקומות האלה. אבל ה... נאבדו שם. כתוב שירמיהו הלך והחזיר קצת מהם. אז יש היום, בתוך היהודים הידועים היום, יש י' ב' שבטים, אבל לא בכמות. החזיר קצת, אז יש בינינו, אף אחד לא יודע מאיזה שבט הוא, חוץ משהו כהן, יודע שהוא כהן. או לוי, יודע שהוא משבט לוי. זה שבט הלוויים, אבל שאר אנחנו לא יודעים כל כך, אנחנו לא יודעים. יש כאלה יהודים היום שיש להם ייחוס עד דוד המלך. אם זה מצד האבא שלהם, אז הם שבט יהודה. אבל בגדול, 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 אנחנו צאצאים של שני שבטים. יהודה ובנימין. יהודה ובנימין. יש, פעם ראיתי, אם אני לא טועה, ראיתי את זה בשם הרב חידה. הרב יוסף חיים דוד אזולאי. הוא היה גאון וקדוש. מקובל גדול, כתב המון המון ספרים. אז הוא כותב שיש כזו מסורת שהספרדים, היהודים הספרדים, הם צאצאי שבט יהודה, בעיקר. לא רק, אבל בעיקר. והאשכנזים, בעיקר הם צאצאי שבט בנימין. לא רק, כמובן, כי היו הרבה התערבבו במשך הדורות אלה ואלה ואלה אלה, כן? אבל בגדול, יותר בצורה משמעותית, ככה יש לו מסורת כזאתי. פלאי פלאות, אבל 10 שבטים אינם. השבטים רואים פה את זה אצל יוסף. עוד מעט תראו שזה טיפה יותר מתפתח. אומר הילקוט שמעוני, כן? זה גם מדרש. זה על הפסוקים במלאכים, שם כתוב שירובעם אחרי שהוא מלך, הוא פחד שהיהודים יחזרו בחזרה לרחבעם המלך, למלכות בית דוד, אחרי שהם מרדו בו, 10 שבטים הלכו איתו. אז הוא אמר, אתה תשוב הממלכה לבית דוד. אמר רב נחמן, גסות הרוח שהיה לו לירובעם, תרדתו מן העולם. היה לו גסות רוח. אמר, למדנו אין ישיבה בעזרה, אלא למלכי בית דוד בלבד. למי מותר לשבת בעזרה? בית המקדש רק עומדים, אין לשבת. מי שרוצה לשבת, צא החוצה. פה לא יושבים. הקדוש ברוך הוא פה לא יושבים. רק למלך.
איזה מלך? מלך בית דוד. אז רחבעם, שהוא היה הבן של שלמה, הנכד של דוד המלך, יכל לשבת בעזרה. עכשיו ירובעם מגיע, הוא מלך על 10 שבטים, אבל זה לא יעזור לו. הוא ישראל רגיל, הוא משבט אפרים, אסור לו לשבת. אז הוא מלך עם כתר, ורחבעם מלך עם כתר. זה יושב, זה עומד. מה יגידו כולם? זה לא מלך זה. זה דמה, זה כאילו. לא ירצו אותו. כיוון שיראו לרחבעם יושב, ואני עומד, יאמרו, זה עבד וזה מלך. ואם אשב, ואם אני אתיישב, אני יודע, אני גם מלך, אני יושב. יאמרו, מורד במלכות, ויהרגו, אני אגיד, איך הוא יושב, איך הוא יושב שם? זה מורד במלכות. מיד ויעש שני עגלי זהב, הוא עושה שני עגלים של זהב. והוא לא נותן לעם ישראל, כתוב שהוא שם שומרים. עוד מעט, אני אקרא לכם עוד משהו כאן, תראו ככה, פילי פלאות. לירבעם היה בן אחד, קראו לו אביה. היו לו הרבה בנים, אבל אחד קראו לו אביה. אביה, הוא מת בחיי ירובעם. והוא זכה לבוא לקבר. זכה לבוא לקבר. ואומרים חז"ל, למה הוא זכה לבוא לקבר? שכשהיה תורו לשבת במשמרות, הוא שם חיילים על הדרכים לירושלים, אין להגיע לירושלים. אסור. היה מעבר גבול, אין מעבר. אין לנסוע לירושלים. כשאביה הגיע תורו לשמור, הוא הבריז. הוא נסע לירושלים. לא רק שהוא לא שמר, הוא בעצמו נסע. הוא עשה דברים אחרים לא בסדר. ככה כתוב. לא יודע מה, לא יודע איך. ככה קיים לך מה כתוב. אבל חז"ל אומרים שהוא במשמרת שלו, הוא כן, הוא בעצמו עלה לירושלים. אחר הדבר הזה, לא שב ירובעם מדרכו הרעה. כתוב, אחר הדבר הזה, אחרי איזה דבר שואלים חז"ל? מה קרה שהוא היה אמור לחזור בו ולא חזר בו? אחרי איזה דבר? יש כאן איזה... אמר אבי אבי, אחר שתפסו הקדוש ברוך הוא לירובעם בבגדו, ירובעם היה אדם ענק. כתוב, אחיה שלו, אני דיבר איתו, היה דברים גדולים עם האיש הזה. הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, תפסו בבגדו, זה הביטוי בחז"ל, תפסו בבגדו. ואמר לו, חזור בך, ואני, אתה ובן ישי, נטייל בגן עדן. תחזור בך, תחזור בתשובה. ואני, אתה ובן ישי. אז הוא שאל, מי בראש? מי הראשון? אמר לו, בן ישי בראש. אמר לו, יחי לא בעיניים, ככה אני לא רוצה. לא תודה. תראו לכם, הקדוש ברוך הוא מזמין אתכם לדייט, אתם עם דוד המלך, עושים טיול בגן עדן. הייתם מוכנים למות הרגע בשביל זה. לעזוב הכל. שאל מי בראש? רב חיים שמואלביץ אומר, מה זה הוא שואל מי בראש? הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני, זה הקדוש ברוך הוא, אתה ובן ישי. אתה, ואחרי זה בן ישי. הוא אמר לו, אתה בראש. אבל כאן בעצם אנחנו רואים אצל ירובעם איזשהו שיגעון גדלות כזה. הוא רוצה להיות בראש. עכשיו, אתם יודעים, כשאותנו לפעמים אומרים לנו איזו מילה טובה, שאנחנו שמענו את הפרגון, שמענו אותו. אבל אנחנו עושים את זה כאילו לא שמענו. מה אמרת? לא שמעתי. אנחנו רוצים לשמוע את זה עוד פעם. זה היה נעים, היה נחמד. אפשר לשמוע את זה עוד פעם, בבקשה? אני זוכר, היה... היה צדיק גדול. נהרג בצורה טרגית. קראו לו הרב שמשון פינקוס. הוא היה הרב של הקהילה החרדית, ואני לא טועה, באופקים. הוא היה אדם. והוא מגיע לבני ברק, לפעמים שחות דרשות. והוא היה מדבר מאוד יפה. הרבה אנשים היו מגיעים. פעם היה בית מדרש מלא, ענק, 300-400 איש. הוא נכנס פנימה, אז כולם קמו, הרב נכנס, כולם קמים. עכשיו זה ככה, הוא היה אדם צדיק, זה חרה לו הכבוד המוגזם הזה, שהוא עכשיו 300-400 איש בבני ברק, אברכים יקרים, קמים בשבילו, זה הפריע לו. אז הוא רוצה לעשות מזה צחוק. אז אמר להם, רבי ישי, רבותיי, אני נכנסתי עכשיו, כולם קמו. אמר, זה היה לי מאוד נעים. בואו נעשה את זה עוד פעם. אני אצא ותקומו. כאילו, לעשות צחוק מזה. כולם קמים. היה אדם צדיק. אדם שאוהב כבוד, הם ראו את זה, זה הסיפור עם ירובעם. קדוש ברוך הוא תפסו בבגדו. אתם שומעים פה את הבגד? ועשה לו קטונת פרסים, הבגד זה בדרך כלל הנראות של האדם. אנשים שהם עפים על עצמם, בדרך כלל הבגדים שלהם נראים בהתאם.
תפסו לבגדו. חזור בך, אני אתה או בן ישי. אמר לו, מי בראש? מי ראשון? רוצה לשמוע, מי? ברור, תגיד ברור, מי ראשון? אז ברוך הוא שמע את זה, אמר לו, בן ישי בראש. אמר לו, אם ככה, אז אני לא רוצה. השבטים כבר רואים את זה אצל יוסף. הם לא שהם רואים שיוצא מיוסף ירובעם. הם רואים את ירובעם ביוסף. הוא אומר, זה בדיוק מה שהוא רוצה לעשות עכשיו. אנחנו נעשה, איך אומרים, מצווה גדולה. אם נגמור את הסיפור הזה עכשיו, ניפטר גם מהצרה של עכשיו וגם מהצרות שיצאו מהדבר הזה. הנביא ישעיה אומר, והכלבים עזים, עזי נפש, לא ידעו שובעה. בכלבים יש להם שתי מידות, כלב הוא עז. תופעים אומרים, כלב קטנצ'יק, בורח, הוא איזה מישהו גדול, גובח עליו, ואין לו ביתה, הורג אותו. חיה רגילה בורחת. לכלבים יש להם עזות, חוצפה. וכתוב, לא ידעו שובעה. יש עוד דבר אצל כלבים. לכלב יש לו דפקט בעניין של שובע. הוא לא מקבל שובע. כל מי שמגדל כלב, אז אומרים לו, לא להאכיל את הכלב יותר מדי. כי אתה תשים לו גומר תוכל, תשים לו עוד אוכל עוד, והוא ישמין, זה לא בריא לו. חיות נורמליות אוכלות עד השובע, שבעות לא אוכלות יותר. כלב אוכל, בוא אוכל, הוא אוכל, יש לו בעיה עם שובע, הוא תמיד רעב. והכלבים הזה, נפש, לא ידעו שובעה. אז המידה של כלב זה עזות. חז"ל אומרים, הנפילה הראשונה של ירובעם הייתה, כן, אין לנו כאן את הזמן לספר את זה, אבל בנביא זה כתוב. היה איזה פרצה שדוד המלך פרץ בחומות ירושלים. כדי שעולי הרגלים יוכלו לעלות, להיכנס בקלות. שלמה המלך, כשהוא מלך, הוא סתם אותה. וירובעם היה אז פנים, הוא הוכיח את שלמה המלך בפרסיה. אז פנים, ירובעם. חז"ל אומרים, זו הייתה התקלה הראשונה שלו. אז פנים. והכלבים, עזי נפש. לא ידעו שובעה, הם רעבים. תמיד הם רעבים. רעבים זה אותיות ירובעם. זוכרים שאמרנו, ירובעם, גימטריה 322, שזה גימטריה כלב רע, שזה גימטריה בעל צפון, שזה העבודה זרה של שיצאו ממצרים, שזה גימטריה מרכבת מאה. הוא לקח את עם ישראל, העלה אותם 10 שבטים על המרכבה הלא נכונה. הם אינם. איבדנו אותם. חז"ל אומרים שהעזים שבחיות, יש כלב זה בחיות, תרנגול זה בעופות. בבני האדם, מי הכי חוצפנים? ישראל. עם ישראל זה אומה של חוצפנים. מצד אחד זה רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. מצד אחד הם ביישנים, מצד אחד הם עזים. ורואים את זה. תחות בן אדם, כן. מי ששומר על הצורה של יהודי אמיתי, רואים עדינות. רואים עדינות. גויים יש להם עזות. אין להם בושה. מדינים. עדינים. אני זוכר שאני פעם הייתי בעמישב, אמשתי הייתה חולה. הייתי פעם, השכונה שקטה יותר שם בלילה, רק קצת ככה, נקות הראש. אז יושב בגינה, ככה לבד, לפעמים באים ככה אנשים פטפט איתי לדבר איתי. אז היו ניגשים, יש בעמישב, אתיופים. אז היו רופאים ילדים מדברים איתי ביחד. אז הייתי אומר להם, תסתכלו על ההורים שלכם, על הסבים שלכם. אין אחד שבחיים מרים את הכל. בחיים. איזה עדינות. אמרתי להם, אתם, אל תלמדו פה מהישראלים. תישארו כמוהם. תהיו גם אתם עדינים. יש להם עדינות. יש לנו דבר על צניעות. מצד שני, עזים. כך, לפני אדם יכול לנסוע, אני יודע מה, בבלגיה, באנטוורפן, בשדה תעופה. פתאום רואה שם יהודי חסידי, כובע, פאות, הוא נראה חוזן. מה, הוא לא מתבייש להסתובב ככה? צריך אומץ. עם ישראל, כדי לשמור על המצוות, בגלות, בזה, אנחנו בין האומות, זה לא נעים לפעמים, אתה נראה שונה. כולם אוכלים, בבים לך לאכול? לא, אני לא אוכל.
מה, זה לא, מה, זה לא טוב, האוכל פה? לא, אוכל טוב, אבל אנחנו לא אוכלים כזה, אנחנו לא אוכלים. צריך הרבה כוח, כי זה לא נעים. אתה נמצא בסעודה וכולם אוכלים. חמי, הוא היה סמנכ"ל המועצה להשכלה גבוהה. אז בתוך התפקיד שלו, הוא היה המון פעמים בכל מיני ועידות בעולם. אז תמיד היה מודיע להם שהוא אוכל כשר, אז לא להביא לו, כשמביאים המלצרים בבגבה, זה אוכל, תמיד יש גם סעודה, חוץ מהמפגשים, יש סעודה. אז הוא אומר, אני אוכל כשר. אז הם מגיעים צלחות, פלטות כאלה, מלאות, כל מיני דברים, כל מיני זה. ואז הוא מביא, אם לא צלחת, הרמה של ירקות מסודר יפה. הוא אומר, הייתי נראה כמו איזה, עוד יותר לא נעים היה לי. העדים שלא הביאו לי כלום, לא אוכל. אני עכשיו בדיאטה, קלקול כבה, לא אוכל. אבל הביאו לי קערה ענקית, מלאה, פירות וירקות, ככה מסודר יפה. אנשים מסתכלו על הקערה, מה זה הדבר הזה? זה לא נעים. אבל אדם צריך לעבוד על שלו. חמי היה מגולח. ויהיה ספירת העומר. זיפים. זיפים זה לא זקן. היום זה אופנתי זקן. לפני 20-30 שנה זה... אין דבר כזה זקן. עכשיו, זיפים זה מוזנח. כן, אז מי שהיה לכם זיפים, אמרו לו, מה, אתה ערפאת? היום זה אופנה. פעם זה ערפאת. זה היה משוגע. הולך עם זיפים. עכשיו, מגיע בן אדם לכנס בינלאומי, וזה היה שבוע אחרי פסח, שבועיים אחרי פסח זה עוד זיפים זיפים. לא נעים. יהודי אני. יש לנו ספירת העומר עכשיו, לא מסתפר. ושכולם יקפיצו. צריך עזות. עם ישראל הוא חייב עזות. אז יש לנו ביישנות ועזות. שני דברים. אני זוכר שכשאני הייתי ילד, אבא שלי היה גמלאי של הצבא. אז הוא היה מקבל, כשהוא היה בצבא הקבע, היה מקבל כל הזמן כאלה ספרים על המלחמות, כל המלחמות. אני הייתי ילד, מתנה, מקבלים. תיאור של כל הקרבות. אז אני הייתי יותר ילד עם שפה משעמם, הייתי קורא את הספרים האלה, ספרים מאוד משעממים. תיאור כזה כרונולוגי, כל הקרבות. מה היה, מה הממ"מ אמר, מה המ"פ, ומה זה, כל הצורה, כל שלבים במלחמה. תיאור כזה מאוד יבש. ובתוך זה יש סיפורים כאלה נחמדים, אבל זה תיאור מדעי כזה, ספרים מדעיים, כאילו לזיכרון. אז אני זוכר שהיה שם המשפט, שכשכבשו את גבעת התחמושת, אז שאלו חייל ירדני אחד. אמרו לו, הפסדתם, אה? אז הוא אומר, תראו, אנחנו, חיילי הלגיון, נלחמנו כמו אריות. וזה נכון, היה קשה מאוד לכבוש את גבעת התחמושת. אומר, אנחנו נלחמנו כמו אריות. אומר, אבל היהוד נלחמו כמו מתאבדים. לכן הם ניצחו אותנו. עזים שבאומות, עזים שבאומות ישראל. רואים את זה, יש חוצפה כזאת. זה דבר והיפוכו, בישנות וחוצפה משמשים בערבוביה אצל יהודים. לפעמים זה יכול לצאת זה, לפעמים זה חוצפה לרע, לפעמים זה חוצפה לטוב. תלוי למה, תלוי איפה. בושה גם, לא הביישן למד. צריך לדעת לשאול. שאלות טובות, כן? אבל לשאול. צריך לדעת לשאול. טוב. יוסף הוא באמת בעל החלומות, הוא באמת חולם. אבל יוסף הברכה שלו, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. מה זה בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין? כתוב שבזרעו של יוסף לא שולט עין הרע. עין הרע לא שולט בזרעו של יוסף. למה? למה הוא זכה לזה? אז חז"ל אומרים, עין שלא רצתה ליהנות במה שאינה שלה, תזכה ותאכל במלוא עין שלה. יוסף הוא היה במצרים. וכשהוא יצא מהבור, הוא פתר לפרות החלומות, אז רצו לתת לו, לעשות אותו בשביל המלך. בחור יפה תואר ויפה מראה. הוא היה אז בן 30. רווק. הרווק הכי מבוקש במצרים. עכשיו, המצרים הקדמונים, כן, הם לא היו יפה תואר. כתוב ששרה הגיעה, מאוד התפעלו ממנה. הגיע עכשיו יוסף, מאוד התפעלו ממנו. אז כתוב שפרעה הוביל אותו במרכבת המשנה, עשה לו סיור היכרות בכל מצרים. וכתוב שבנות המצרים, כל הגבירות, העשירות, היו עולות על החומות, והוא זורקות תכשיטים על העגלה שלו. בדם נעשה עגלה מלאה תכשיטים. הם רצו למשוך את התשומת לב שלו, שיסתכל אליהם. בן פורת יוסף מלמד שאין עין הרע שולטת בזרעו של יוסף. בנות צעדה עלי שור, שהיו המצריות בנות מלכים מבקשות לראות פני יוסף, ולא תלה עיניו, ולא ערער באחת מהן. לכך זכה לרע שני עולמות.
שלא נדבר על אשת פוטיפר שעמד בניסיון. הוא לא יסתכל לאיפה שלא צריך. אז מי שמסתכל לאן שלא צריך זין הרע, לא יכול לפגוע בו. כי הוא שמר על העין שלו. בן פורת יוסף, בן פורת על העין, בנות צעדה על אישור. זו הברכה של יוסף. יוסף יכל לקבל כל מה שהוא רוצה, היה במצרים, יכל להיות מה שהוא רוצה, רק יצביע על מה שהוא נותנים לו את זה על המקום. פרו אומר לו, מסיר את הטבעת, מה ילדו נתונת על יוסף, בוא לו איש, לא מזיז, לא את היד, לא את הרגל במצרים, בלעדיך. אתה עושה הכל, מה שאתה רוצה אתה עושה פה. אבל יוסף לא. לא יסתכל למה שלו, שלו. האחים בדיוק בזה חשדו בו, שיוסף מה? הוא רוצה לבלוע אותם. הוא רוצה להוציא אותם מתוך המשפחה. הם חשבו, החלומות שלו באות לב... סליחה, החלומות של יוסף באים לבטא את הגדלות נפש שלו, שהוא רוצה להשתלט עליהם. אבל נפוך הוא. יוסף, כשהגיע רגע האמת והוא נהיה מלך במצרים, עכשיו תחשבו, יוסף, אתם יודעים, על יוסף זה הגבר היחיד בתורה שכתוב עליו שהוא היה יפה תואר ויפה מראה. הביטוי הכפול הזה, יפה תואר ויפה מראה. יפה תואר ויפה מראה, אני פעם שמעתי, זה ראשי תיבות יתום. יפה תואר ויפה מראה. יתום. לכל אחד מאיתנו, אנחנו לא יכולים, גם כשאנחנו כאילו יכולים במרכאות להתנהג איך שבא לנו, אנחנו לא יכולים. יש לנו הורים, יש ציפיות מאיתנו. אנחנו יש לנו מחויבויות. יוסף היה במצרים, מכרו אותו. אף אחד לא יודע שהוא שם. הוא כביכול אדם בלי עבר. אין לו מחויבות לכלום. כלום, ההפך דבר, רק דפקו אותו. זה עכשיו הזמן שלו לבוא, להשתולל. נהיה משנה למלך. בלי שום מחויבות. עם כל הכלים להצליח, גם חכם, גם יפה תואר, גם יפה מה, הכל. הכל שלו ואין לו שום מחויבות לשום דבר. אבל יוסף לא. שומר על עצמו. לא שם עין במקום שלא צריך. זכה. אחר כך כבר יעקב הגיע למצרים וכל המשפחה, וכתוב, ויכלכל יוסף את אביו ואת אחיו ואת כל בית אביו. והנה אנחנו מעלמים מלומים בתוך השדה, והנה קם מלומתי וגם ניצב, והנה תסובנה אלומותיכם ותשתחווינה לאלומתי. אני כמו המלך, אני באמת יהיה המלך, אני אדאג לכם. לא אשעבד אתכם, אני אדאג לכם. והנה השמש והריח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. יעקב וכל בית אביו, כן? כולם עולים למצרים ויעקב מפרנס אותם. לא יעקב, יוסף, סליחה, יוסף מפרנס אותם. וילקט יוסף את כל הכסף הנמצא בארץ מצרים ובארץ כנען. היה הרי רעב, כולם באו, קנו אוכל, שילמו כסף. אז הוא אוסף את כל הכסף שהיה בעולם, ויבא יוסף את הכסף בית הפרעה. היום מקובל להשאיר משהו. הרעיון שלו, הרי זה היה סטארט-אפ שלו, מה, איך להציל את המצב. לעשות מיסוי, לעשות מחסנים, במחסנים אחר כך למכור. זה היה רעיון שלו. מגיע לו משהו, לא? בתורה כתוב, ויבא יוסף, וילקט יוסף את כל הכסף הנמצא בארץ מצרים ובארץ כנען. ויבא יוסף את הכסף בית הפרעה. אומר הרמב"ן, סיפר הכתוב זה, וגמר העניין בכל הפרשה להודיע מעלות יוסף. וכי היה איש אמונים שהביא כל הכסף בית פרעה, ולא עשה לעצמו אוצרות כסף ומטמוני מסתרים בארץ מצרים, או לשולחו לארץ כלל. אלא נתן למלך הבוטח בו כל הכסף, את הכל נתן למלך. יוסף לא נוגע בשום דבר שלו שלו. כלום, שום דבר. בזה בדיוק חשדו בו. יוסף המעלה שלו זה שהוא לא מנסה אף פעם לקחת משהו ממישהו, ההפך רק לתת. ויכלכל יוסף את אביו ואת אחיו ואת כל בית אביו. יוסף מפרנס את האחים. הוא דואג להם. לא הפוך. והם מחזירים, והוא מחזיר להם בעצם טובה תחת רעה, הם מכרו אותו. הגמרא אומרת ש... רבי אבא בר ממל אומר את זה, אסור לאדם לעמוד על שדה חברו. למדנו את זה בגמרא, כשהשדה ככה גודלת, כן, בשעה שבזמן הקציר, כל השדה מלאה תבועה, כתוב שאסור לעמוד על השדה הזאת, להסתכל על זה, למה? כי כל אדם שהוא רואה את זה, אומר לעצמו, וואי, זה שדה, זה דבר, זה... בלי שהוא יוצא, יתעורר בו בלב קצת קנאה. למה לי אין כזה? הקנאה הזאת היא עושה עין, עין הרע. עין הרע, כשמסתכלים איפה שלא צריך להסתכל, אנשים בונים לעצמם בתים גדולים, אנשים קונים חוניות פאר. זכותם. אדם עבד, ירוויח את כספו ביושר, כל הכבוד. זכותו. אבל תדע, יש אנשים שלא קל להם.
יש אנשים שהמזל לא שפר עליהם. והם רואים אותך, זה צובט להם, כואב להם. מה אכפת להם, מה זה שעל חשבונם, מה... הכל נכון. אבל כשבן אדם מרגיש, למה לי אין, למה לי אין, באותו רגע זה עושה בשמיים שאלה. יש פה יהודי שואל, למה לי אין ולא יש? אז כן, עומד ברמזור עם מרצדס יפה, מה? לא עבירה, מותר לו. אבל זה שלידו שואל שאלה, וזה כואב לו, למה לי אין, למה לי אין? מה יותר טוב ממני? השאלה הזו מיד זה שאילתה בשמיים. ואז בודקים באמת למה הוא יש לו ולמה הוא אין לו. ולפעמים זה עושה כתרוג על השני, כי בודקים רואים שבאמת לא מגיע לו. זה העין הרע, זה פוגע. אז מי שיש לו הרבה, שיחוס על עצמו. תהנה כמה שאתה רוצה, אבל למה רוצה לשני את העיניים? תעשה את זה בלי שופוני, לא צריכים כולם לראות. למה? אבל אין מה לעשות, אנחנו אוהבים את זה כחלק מהכיף זה להוציא לשני את העיניים. זה כל הפואנטה. עלי בודד, מי שנמצא בי בודד, מה הוא צריך מרצדס? אין למי להוציא את העיניים. זה רק בעיר, איפה שרואים. צריך להיזהר, זה עלייה וקוץ בה, זה יכול להיות... כי כשאנחנו מעוררים דבר כזה אצל האנשים, כולם בנים של הקדוש ברוך הוא, הוא אוהב את כולם באותה מידה. מי שיש לו ומי שאין לו, ואלה שאין להם, זה... יוסף יכול לעשות כתרוג על השני. יוסף נזהר מזה. נזהר מזה, עין הרע לא יכולה לפגוע בו. אין, הוא מחוץ לתחום שלה. אומרת הגמרא, זה הגמרא שקראתי לכם בהתחלה על החלומות שאדם רואה בחלום. תראו את מה הגמרא שם אומרת בקטע לפני זה. הרואה חלום ואינו יודע מה רע. אדם רואה חלום, הוא קם בבוקר, הוא סערורי, הוא ראה איזה חלום, ולא ברור לו זה חלום טוב, חלום רע. מפחיד אותו, ובעלה. אומרת הגמרא, יעמוד לפני הכהנים בשעה שפורסים ידיהם, הכוונה בברכת כהנים. הכהנים מברכים, אז יעמוד באותו זמן, ויאמר כך, ריבונו של עולם, אני שלך וחלומותיי שלך. חלום חלמתי ואיני יודע מהו. בין שחלמתי אני לעצמי, ובין שחלמו לי חבריי, ובין שחלמתי על אחרים, לא משנה איזה חלום זה. אם טובים הם, חזקם ואמצם כחלומותיו של יוסף. חלומות של יוסף, שהאחים אמרו ונראה מה היו חלומותיו, הכל יתגשם. ואם צריכים רפואה, לא כתוב, ואם זה חלום רע. כתוב, אם צריכים, יש חלומות טובים, ויש חלומות שצריכים רפואה, צריכים תרופה, צריך לרופא. חלום צריך רפואה? כי ראינו כמה אנשים חלמו חלומות וראו מראות ולא תרגמו נכון את החלום. למה? כי היה להם נטייה לא נכונה בנפש. זה לא מספיק לחלום ולראות. השאלה היא, מה ראיתי? מה זה אומר? אנחנו מתרגמים דברים, יש את העובדה, מה ראית? ויש מה זה אומר? ראינו נבט, ראה לא נכון. ראינו אשת פוטיפר, כולם ראו משהו, תרגמו אותו לא נכון. אחיתופל, ראה דבר, תרגם אותו לא נכון. וכן על הסדר, ראינו עוד הרבה אנשים, ראו דבר, קורח, אינו התעתו, גם הוא ראה משהו, תרגם לא נכון. אז אם אני ראיתי משהו, כן, ויש לי חשש, אולי אני מתרגם את זה לא נכון, אם זה חלום טוב, עד הרבה, חזק אותו, אם פתרת אותו נכון. ואם זה חלום שצריך רפואה, אם יש לי משהו, אני מתרגם לא נכון, ויש לנו כאלה נטיות לב, אולי זה זה, אולי זה זה, ואנחנו קצת ככה. אם צריכים רפואה, רפאם כמי מרה על ידי משה רבינו, וכמריה מצרעתה, וכחזקיה מחוליו, וכמי יריחו על ידי אלישה, וכשם שהפכת כלילת בלעם הרשע לברכה, כן, הפוך כל חלומותיי עליי לטובה, שהכל יהיה לטוב. ומסיים יחד עם הכהנים כדי שיענו הציבור אמן. זה חלום שצריך רפואה. כי לנו יש לנו נטיות בנפש. אנשים לפעמים אומרים משהו, ואנחנו מבינים את זה בצורה מסוימת, לא כי ככה הוא אמר, אלא ככה רציתי לשמוע. זה בא לי בטוב. אבל זה אצלי העניין. אני נכנס לעיר וחושש מהעין הרע. הגמרא מביאה בסיפור של חלומות את העין הרע. יוחז אגודל ימינו בשמאלו, ואת אגודל שמאלו בימינו. זה אגודל. אגודל, אצבע, אמה, קמיצה, זרת. יודעים את הסדר? אם לא, תגלו הווידאו אחר כך. אגודל. אגודל, אגודל ימינו ביד שמאלו. ואת אגודל שמאלו ביד ימינו. היינו ככה. כאילו, הוא הולך בלי אגודלים. אין אגודלים. רואים פה אגודלים? לא. רואים את השאר האצבעות. הגדולים הם מכוסים. אני נכנס לעיר וחושש מעין הרע. הוא מגיע עכשיו עם המרצדס, הוא מפחד. פה הפטנט לא טוב, כי הוא נוהג, הוא יעשה ככה, זה יעשה תאונה. צריך לחשוב אולי. יוחז אגודל ימינו בשמאלו, ואת אגודל שמאלו בימינו, ויאמר,
אני פלוני בר פלוני, מזרעו של יוסף באתי, שלא שלטה בו עין הרע, שנאמר בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. רגע, איזה מין דיבור זה? מי אמר שאני מזרעו של יוסף? מזרעו של יוסף הכוונה היא אני נוהג כמו יוסף. כשאנחנו רואשנו את האגודל, ברור למסע ארבע אצבעות והאגודל חלוקה. למה האגודל חלוקה משאר האצבעות? כי ככה אנחנו מחזיקים דברים. איך תופסים דבר? האגודל זה מה שנותן לו את התמיכה. תמיד האגודל, אם אתה תופסים. כשבן אדם, כן, יוסף המאפיין שלו זה שהוא אף פעם לא לקח למישהו משהו, הוא רק נתן. הוא אף פעם לא לקח. כשאנחנו לוקחים את שתי האגודלים ובעצם מחביאים אותם, כביכול אני אומר, אני אדם שלא לוקח שום דבר, לא באתי להזיק אף אחד, לא באתי לקחת שום דבר. אני כמו יוסף, מזרעו של יוסף. אני הולך בדרך של יוסף הצדיק. לא לוקח שום דבר, אני רק טוב, רק לתת, לא לקחת. בלי אגודלים. לא אדם כזה. זה לחש כזה שמציל אותו מהעין הרע. אבל צריך להבין מה שאומרים, אחרת זה לא סתם קשקש. אומר המגלה עמוקות, כן, העת שהבאנו אותו, וזה גם קשור קצת לחנוכה של החודש שלנו. אמרנו, הקליפה, הצד ה... אני אומר דברים בלי להבין אותם, אבל גם בלא מבינים יש קצת מבין. אמרנו מקודם, אם אתם זוכרים, שאמרנו, מרכבה טמאה זה גימטריה 322, גימטריה בעל צפון, זה היה העבודה זרה שכתוב לפני בעל צפון, לכרחות תחנו על הים, שזה גימטריה כלב רע. שכלב רע זה הצורה היה של הבעל צפון, שזה גימטריה ירובעם. ירובעם זה בעצם המרכבה הטמאה. ירובעם, כל אותו גימטריה, 322. סוד הקליפה היא כלב רע, כך אומר המגלה העמוקות. לכן לעתיד לבוא, מי יבוא ויכריז על הגאולה, מי יתחיל את המהלך, זה אליהו. אליהו תעשו בגימטריה זה 52, שזה גימטריה כלב. כלב, אליהו, כלב. כלב. זה אליהו. לתקן, הכלב רע. המרכבה הטמאה זה כלב רע. יבוא אליהו, שהוא, אליהו 52, זה כלב. זה התיקון של זה. וכן משיח בן יוסף. משיח בן יוסף יצא מאביהו בן ירובעם. אמרתי לכם, היה בן אחד שהוא זכה לבוא לקבר. ככה בנבואה הבאה, במלאכים תקראו שם, מי שרוצה לקרוא את הסיפור בדיוק מה היה שם. אז אביהו הזה, ממנו יצא משיח בן יוסף. יש משיח בן דוד, משיח בן יוסף. משיח בן יוסף ימות. ואז משיח בן דוד יגמור את הגאולה. אבל משיח בן יוסף ימות, הוא צאצא של אביהו בן ירובעם. למה? הוא יתקן את מה שקלקלו. וכן יונה בן אמיתי, שהוא בן אליהו. שמעתם על הנביא יונה? יום כיפור קוראים, יונה, שהדג בלה אותו, יונה. קוראו יונה בן אמיתי. שהוא בן אליהו. יש את הסיפור בנביא אצל אליהו, שהוא הגיע לאישה הצורפית, ועשתה לו עלייה, ושם נתנו לאכול ולישון. ואז הבן שלה מת, ואליהו החיה את הילד הזה. הילד הזה זה היה יונה. אז בעצם כשהוא החזיר לו את הנשמה, זה כאילו הוא בן של אליהו. אליהו בעצם הוליד אותו מחדש. ברור? איך הוא נהיה הבן שלו? הוא לא הוליד אותו. הוא היה הבן של האישה הצורפית. אבל הוא החייה אותו. החייה אותו, זה כמו בן שלו. וכן יונה בן אמיתי, שהוא בסוד כלב. הוא גם משיח בן יוסף. מה זה אומר? אני לא יודע. המגל המוקס ככה אומר. הוא יודע מה שהוא אומר. ואז הוא דורש פסוקים. בוא יבוא ברינה נוסע לומותיו. בוא יבוא, יבוא, זה ראשי תיבות, יונה בן אמיתי. או אביהו בן ירובעם. שהם בעצם סוד המשיח. משיח בן יוסף. ואז הוא חוזר אל הפרשה שלנו. נוסע לומותיו, בו יבוא. יבוא זה יונה בן אמיתי או אביהו בן ירבעם. הוא יבוא. נוסע לומותיו. מה זה נוסע לומותיו? זה בשיר המעלות אנחנו אומרים את זה. נוסע לומותיו. כמו שמצינו במדרש, זה לחפר על האלילים שעשה ירבעם. משיח בן יוסף יתקם את מה שעשה. בו יבוא, כן, לעתיד לבוא. בו יבוא, ברינה, נוסע. אלומותיו, והנה אנחנו מעלמים אלומים בתוך השדה, והנה כמה אלומתי וגם ניצבה. אמרו השבטים, מה אנחנו רואים פה? זה יעשה אלילים אילמים, הוא יעשה עגלים. זה מה שהם ראו אצל יוסף, אצל ירובעם. והנה אנחנו מעלמים אלומים. זה נושא אלומותיו, אז מי יתקן את מה שיוסף, ירובעם, משיח בן יוסף. הוא יתקן את מה שירובעם קלקל באלילים אילמים. בוא יבוא,
אביהו בן ירובעם יבוא, ראשי תיבות, אביהו בן ירובעם, ממנו יצא משיח בן יוסף, והוא יתקן את מה שאבא שלו, ירובעם, עשה. רצה לומר, אמר, עתידים אתם לעשות אלילים אלמים לפני הגלב של ירובעם, ולכן נאמר עליו, וקרני ראם קרניו, שאז יתוקן קליפת קרן. טוב, עוד רגע תראו מה זה הקרן הזאת. קליפת הקרן, איפה מצאנו קרן? יוסף, הוא היה יפה תואר ויפה מראה. מכל המלכויות ששיעבדו את עם ישראל, איזה מלכות מאוד הנושא של יופי היה מאפיין של המלכות הזאת. היו ארבע מלכויות ששיעבדו את עם ישראל, הרביעית זה עכשיו. בבל, זה הראשונה, החיבה את בית המקדש הראשון. פרס, יוון ורומי. רומי החיבה את בית המקדש השני. יוון, הם התאפיינו בנושא של יופי. ביוון כל דבר היה צריך להיות יפה. אפילו בתחומי ספורט. היה הקפדה שגם השחיינים, כל הספורטאים שלא יהיו, הם צריכים להיות יפים. יופי זה נושא. ביהדות כל דבר קדוש צריך להיות יפה. זה כלי וענווהו. יש התנאה לפנה במצוות, אתה עושה סוכה, אתה עושה סוכה יפה. אתה קונה מזוזה, מזוזה יפה, תפילין, תפילין יפות, תשקיע, שיפה. לא רק כשר, בסדר, כשר, אבל שיהיה גם יפה. התנאה לפנה במצוות. כל דבר קדוש צריך להיות יפה. יוון לקחו את המשפט הזה והפכו אותו. כל דבר יפה הוא קדוש. הם קידשו את היופי. יופי כערך בלי שהוא קשור למשהו. כל דבר יפה הוא קדוש. הם קידשו את הנושא של היופי. מי שרואה עד היום את המבנים שלהם, את הפסלים שלהם, מאוד יפה. הם קידשו את הנושא של היופי. יוסף הוא נושא של יופי. הברכה של יוסף, בכור שורו הדר לו, וקרני ראם קרניו. יוסף זה שור. שור זה יוסף. ככה כתוב בברכה של יעקב אבינו. יוסף זה שור. יוסף בגימטריה, 156. איך קראו למלך יוון ששיאבד אותנו? אנטיוכוס. אנטיוכוס, תבדקו בבית בגימטריה, 156, כמו יוסף. אנטיוכוס היה מלך יוון. יוון בגימטריה, 156. הסוד הזה, כן, הבלגן הזה של ירובעם, כן, יוסף היה יפה תואר ויפה מראה. ליוסף היה קטונת פסים, הבגד היפה. הוא יפה. מגיע יוון ולוקחת את זה, וזה הרוע שבזה, היא לוקחת את הנושא הזה של יוסף, אבל מרוקנת אותו מהתוכן, בדיוק מה שהשבטים פחדו. הם פחדו מיוסף שהכל זה רק תפאורה חיצונית, אין בפנים כלום. אין כלום בפנים, יעקב יודע. ואביו שמר את הדבר. אבא שלו יודע שיש, יוסף זה הדבר. יוסף הוא מיוחד. אבל האחים, הם חושבים שיוסף הוא כלום, זה רק תפאורה, רק מבחוץ יפה, אין כלום בפנים. זה יוון. יוון הם מגיעים, יוון זה מלכות היחידה שלא הגלתה אותנו. שאיר אותנו בארץ. ההפך. היא אמרה, אנחנו נשקיע פה כסף. נשקיע עליכם. יש לנו רק בקשה אחת. כתבו לכם על קרן השור. אין לכם חלק ונחלה באלוקי ישראל. כתבו לכם על קרן השור. בכור שורו הדר לו וקרני ראם קרניו. הם לוקחים את יוסף, כתבו לכם על קרן השור. על בכור שורו הדר לו וקרני ראם קרניו. אנחנו רוצים להיות כמו יוסף, יפים, אבל רק זה. בלי אלוקי ישראל. תוציאו את הכל. הם בנו את סטדיונים, הם בנו פקולטות לכל המדעים. הם השקיעו פה בארץ. עם ישראל בזמנם, רוב עם ישראל התייוון. התייוון, הכוונה היא שלא שמרו תורה ומצוות, אלא הלכו לתרבות התרבות היוונית, ההלניסטית. רק מיעוט קטן בעם ישראל נשאר עם מתתיהו, כן, הסבא של, האבא של יהודה המכבי וכל האחים. רק מיעוט קטן. חנוכה, הסיפור של חנוכה זה הסיפור של הפרשה שלנו עם יוסף. ירובעם זה אותו סיפור, כן? הנטייה, תפסו לירובעם בבגדו, בחלק החיצוני שלו. ירובעם רוצה להשתלט בלי תוכן, אז הוא לא נותן לענות לבית המקדש, בלי בית המקדש. זה בדיוק מה שהיוונים רצו. תשארו פה, בלי בית מקדש. ותימאו כל השמנים. הכל אבל בתומעה. כי אין אלוקי ישראל. זה מה שרצו היוונים. זה הסיפור של יוסף. לכן תמיד הפרשיות של וישב ומקץ, תמיד זה יוצא בסמוך לחנוכה. תמיד, זה זה הפרשיות, זה הזמן. אוי, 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 אוי. עכשיו אני לא קשור לשיעור, אבל רק, איך אומרים, רק בשביל לגמרי,
ראיתי את זה, אז אני לא התאפקתי, אז הבאתי את זה פה. כשראו עבדי פרעה, זה היה חרטומים, שהם לא היו ילדים קטנים, לא ילדים מפגרים. הם היו מחשבים גדולים, הם גם ראו עתידות. כשראו עבדי פרעה שמשיח יבטל את הבעל צפון, אמרנו בעל צפון, כלב רע, מרכבה טמאה, גימטריה 322. על זה המרכבה שמצרים רכבה. והם שיבדו את עם ישראל בתוכם. עכשיו משה רבנו רוצה להוציא את עם ישראל מתוך זה. להוציא והם תובעים. כשהם רואים שזה המאבק פה, ואז יהיה המרכבה השלמה. אז הם אמרו לפרעה, עד מתי יהיה זה לנו למוקש? שלח את האנשים. הם הורגים אותנו, הם ינצחו אותנו. עד מתי יהיה זה לנו למוקש? המילים האלה, עד מתי יהיה זה לנו למוקש, סליחה, עד מתי יהיה זה לנו, זה גימטריה 652. עד מתי יהיה זה לנו? 652. 652 זה גימטריה מרכבה שלמה. עד מתי יהיה זה לנו, המרכבה השלמה למוקש? כך אומר מגלי עמוקות. זה מה שהחרטומים אומרים. עד מתי יהיה זה לנו, גימטריה, מרכבה שלמה, למוקש? זה יהרוג אותנו בסוף. מרכבה שלמה אומר מילים, זה ארבעה מחנה שכינה. לא יודע מה זה. מושג קבלי. לא מבין בזה. ד' מחנה שכינה. מתי יהיה זה? זה 492, אותו פסוק. מתי יהיה זה בגימטריה? 492, זה ד' מחנה שכינה. אז עד מתי יהיה זה לנו? זה המילים, מרכבה שלמה, למוקש. המילים, מתי יהיה זה, רק חלק מהמשפט, ד' מחנה שכינה. עד מתי יהיה זה? 566, זה גימטריה משיח בן יוסף. עד מתי יהיה זה, משיח בן יוסף, לנו למוקש? תראו באותו משפט. זה לנו למוקש, זה יונה בן אמיתי. יונה בן אמיתי, זה הוא נקרא הבן של אליהו, שאליהו זה גם כן סוד הכלב, זה המקביל המרכבה הטמאה, המרכבה הטהורה. משיח בן יוסף, זה לנו למוקש, יונה בן אמיתי, הכל אותו דבר, 574. אז עד מתי יהיה זה לנו? בעצם במשפט הזה אומרים החרטומים, המרכבה השלמה, יונה בן אמיתי, משיח בן יוסף, לנו למוקש, שלח את האנשים. יש פה מלחמה, אנחנו לא יכולים, לא ננצח אותם. כך הם אומרים לפרעה. זה פילי פלאות מה שהוא עושה פה. הוא אומר, גור אריה יהודה, טרף בני עליתה, לא יעשו שבט מיהודה. גור אריה יהודה, מי זה גור אריה? גימטריה, משיח בן דוד, 425. משה רבינו, הוא ניצח את הבעל פאור, לכן הוא נקבר בער העברים. קראתו בתורה, הר העברים, זה מול הפאור, מול בית פאור, שם הוא נקבר. הר העברים. עברים זה 322, שזה גימטריה, מרכבה טמאה. הוא נקבר בער העברים. הוא כל הזמן, ככה יש מדרשים ארוכים על זה, לא... הוא נלחם בבעל פאור, לכן הוא קבור שם, משה רבינו. חסד השם על הארץ. חסד השם. מלאה הארץ. מתי יתמלא הארץ בחסד השם? מתי? כשתמלא אותיות ארץ. מלאה ארץ. לכל אות באלף בית יש לה את המילוי. דיברנו על זה כמה פעמים. למשל, האות א'. כשאני אומר א', שומעים בהגיה, במילה זה א'. אבל לשם של האות קוראים א', א', ל', פ', נכון? ולא' יש חלק נגלה וחלק נסתר. חלק הנגלה זה א', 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 אני שומע, את א'. את הלמד פי לא שומעים אותה כשמשתמשים באות א', נכון? רק כשאומרת שמעות אני שומע את א', למד פי. זה נקרא חלק הנסתר. כן, לי קוראים אייל. א', אתה לא שומע את הלמד פי, רק א', רק את ההגיה הראשונה. אז זה נקרא חלק הנגלה של האות והחלק הנסתר של האות. אם תמלא, כן, את המילה ארץ, חסד השם, מתי? כשמלאה הארץ, כשתמלא את המילה ארץ, תוסיף למילה ארץ את המילוי שלה, את החלקים הנסתרים. למשל, ארץ, כן, א', יש ל', פ', ר', י', ש', צדיק, כן, צדי, ד', י'. אם תמלאו את המילה ארץ, כן, ככה הוא מביא פה, כשתמלא אותיות ארץ, א', צדי, ר', כן, המילוי של
החלק הנסתר זה 434, זה גימטריה המשיח בן דוד. כשמלאה, חסד השם, מלאה הארץ, תמלא את המילה הארץ, את החלק הנסתר שלה, גימטריה המשיח בן דוד. תבדקו את זה בבית. ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הרי סב, הוא אומר, מושיעים. מי זה המושיעים האלה? מושיעים זה שניים. מושיעים בגימטריה 476, שזה גימטריה אליהו משיח בן דוד. ועלו מושיעים, אליהו מבשר על הגאולה. טוב, זה רק אפרופו הזו. בואו נסיים. רבי נתן אמר, זה שוב, זה קטע מה... היום אנחנו קצת הלכנו עם הספר הנפלא הזה שנקרא מגלי עמוקות. בלי להבין הרבה, אבל בלי להבין רואים שיש הרבה מה להבין, כן? ככה מגלה קצת, פותח לנו ככה מרחבים. רבי נתן אמר, מניין שלא יגדל אדם כלב רע בתוך ביתו ולא יעמיד סולם רעוע בתוך ביתו? זה גמרא מסכת בבא קמא. אומר המגלה עמוקות, הנה יעקב שופרי דאדם, יעקב הפנים שלו כמו האדם הראשון, ראה סולם די יוסף, הוא ראה את הסולם של יוסף, וחשבו שהסולם רעוע, שגידל כלב רע בתוך ביתו. חשבו שיוסף זה לא בסדר, כי הנה הוא מגדל את הכלב הרע, את ירובעם. אמרנו כלב רע זה גימטריה ירובעם. והכלבים לא ידעו שובעה, הם תמיד רעבים, רעבים זה אותיות ירובעם, כמו שדיברנו. דיינו שיצא ממנו ירובעם שהוא כלב רע, מרכבה טמאה וכו'. אבל צריך לזכור, בזכות יוסף נקרא הים. מי מביא את עם ישראל למצרים? יוסף. הרי הוא קורא ליעקב אליו. הוא מוריד את כל משפחת יעקב למצרים. כשיוצאים ממצרים, נגיעים אל הים. הים ראה וינוס, ככה אנחנו בהלל. הירדן יסוב לאחור, הים ראה וינוס. אומרים חז"ל, מה ראה הים? הים ראה וינוס. הוא ראה משהו, הים ראה משהו. הים ראה וינוס. שואלים חז"ל, מה ראה הים? מה הוא ראה? הוא ראה את ארונו של יוסף. אצל יוסף כתוב, וינוס ויצא החוצה. אשת פוטיפר תפסה אותו, תפסה אותו בבגדו. זוכרים? גם כן את ירובעם, הקדוש ברוך הוא תפס בבגדו. היא תפסה אותו בבגדו, בחלק החיצוני שלו. וינח בגדו אצלה, וינס ויצא החוצה. הוא ראה את יוסף, את העוצמה האדירה שלו, שהיה בידיים של הרשעית הזאת, והוא ברח. ברח. מה ראה הים וינוס? נס מפני הנס. הוא ראה את ארונו של יוסף, אמר, וואו, זה האדם שפעל לא כמו בן אדם, זה כמו מלאך. נגד הטבע שלו. המים, הטבע שלהם תמיד להיות צמודים. הים ראה וינוס, גם הים עשה משהו שהוא לא רגיל לעשות. ראה את ארונו של יוסף. יוסף מוריד אותנו ממצרים, ובזכות יוסף יוצאים ממצרים. קריאת ים סוף, בזכות יוסף. אבל, אומר בתהילים, בספר זכריה, ועבר בים צרה. כשעברו את הים, עברה בים צרה. הייתה צרה. איזה צרה הייתה בים? כל היה טוב שם, קריאת ים סוף. מי שקרא את הסיפור בספר שופטים על פסל מיכה, פסל מיכה ליווה את עם ישראל עד גלות ישראל מעל אדמתם. עשרת השבטים. הוא היה כל הזמן איתם ביחד. ממתי? זה פסל שנעשה במצרים. וזה פסל שיצא עם עם ישראל. ועבר בים צרה. מיכה, מאיזה שבט הוא היה? אז כתוב בספר שופטים, איש בער אפרים. הוא היה משבט אפרים, מהשבט של ירובעם, מהשבט של יוסף. ויראו אותו מרחוק. כשיוסף מגיע, הם רואים אותו מרחוק. מה זה מרחוק? מה שיקרה באחרית הימים. ובטרם יקרב עליהם, והתנכלו אותו לעמיתו. הם רואים את פסל מיכה, הם רואים את ירובעם, הם רואים כל הצרות שיצא מיוסף. ואומרים, זה הכל חיצוני אצלו, אין אלוקים. אין אלוקים שם, זה משהו ריק. זה רק חיצוניות. ההפך, הוא רוצה לדחות אותנו מתוך המשפחה. והתנכלו אותו לעמיתו, ואמרו איש אל אחיו, הנה בעל החלומות על הזה בא. זה עם החלומות של מעלמים עלומים, שכולנו נשתחווה אליו, זה מה שיקרה בסוף, כולם ישתחוו לעבודות זרות שהשבט שלו יעשה. פסל מיכה, ירובעם. ואתה לכו ונהרגהו, אף על פי שאתה צדיק, הוא עוד לא עשה עבודה זרה, עכשיו הוא הודיע לטוב, שומר שבת. אבל תראו מה הולך לצאת משם. מאחר שבשכם מקום מוכן לירובעם שימלוך ויעשה עגלים, נמית אותו זכאי ועל ימות חייו. זה עדיף ליוסף שנמית אותו עכשיו. לחסוך את כל הצרות שיצאו ממנו. והתאבל יעקב על בנו ימים רבים. מה זה ימים רבים? על ירובעם שחטא ואשר החטיא את הרבים. כתוב על ירובעם שאין לו חלק לעולם הבא. למה? על שחטא והחטיא את הרבים.
על זה יעקב אבינו מתאבל ימים רבים, על זה שיצא ממנו ויחטיא את עם ישראל, יאבד לו 10 שבטים מהבנים שלו. ואומר המגלה עמוקות, ופה זה הנקודה שפונה הפינאלה של השיעור. הם רצו לשלוח את יוסף למצרים כדי ש... רצו להרוג אותו, יהודה אמר, מבצע כי נהרגנו וזה, מה נרוויח מזה? עדיף, נמכור אותו. נמכור אותו למצרים. ואז מה קורה? מה קורה כשמוכרים למצרים? אז היה פה צירוף של כמה כללים, כמה חוקים שבמצרים כדאי שתדעו אותם. במצרים היה חוק שאמר שעבד לא יכול למלוך. חוק. מלך יכול, צריך לבוא ממעמד המלכים. אי אפשר לקחת את זה אחד שהוא עבד, שיהיה מלך. יש חלוקה ברורה, יש מעמדות, אי אפשר לדלג ממעמד למעמד. עבד לא יכול למלוך. אתה מוכר את יוסף לעבד למצרים, הוא הרי חלם שהוא יהיה מלך. עבד לא ימלוך. לא יכול. אין, במצרים זה חוק. ונראה מה היו חלומותיו. מה תגידו? בסדר, הוא יכול לברוח ממצרים. לברוח, ואז הוא יהיה מלך. אנחנו יודעים שבני ישראל כשיצאו ממצרים, הפלא הגדול היה שמעולם, אמרום חזל, לא ברח עבד ממצרים. מצרים הייתה מסוגרת בעבודה זרה, היה להם כל מיני כשפים. אי אפשר לצאת ממצרים. אי אפשר. סגור. מעולם לא ברח עבד ממצרים. אם אני משקלל את שתי הנתונים האלה, יוסף הוא עבד, הוא לעולם לא יכול למלוך. הוא גם לא יכול לצאת ממצרים לעולם, כי מעולם לא ברח עבד ממצרים. בקיצור, כבור... ונראה מה היו חלומותיו. זהו, החלום לא יוכל להתגשם. הוא כבר מלך לא יהיה עלינו. קברו אותו. זה מה שהם רצו. חז"ל אומרים שמי אמר ונראה מה היו חלומותיו? רוח הקודש אמרה את זה. אמרה לאחים, אתם חושבים שאתם מסדרים את ההיסטוריה? נראה מי, מה היו חלומותיו. אני אמרתי בחלום שהוא יהיה מלך. בוא נראה מה יהיה. ועדר אבא, תגידו לי, יוסף כדי להיות מלך על כל העולם, והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתרבים לי. מי הייתה האימפריה העולמית בזמן העתיק? מצרים. הם חשבו שהם שולחים אותו למצרים וקוברים אותו. אבל הם בדיוק שלחו אותו למקום שהחלום יכול להתגשם. רק במצרים הוא יכול להיות מלך על כל העולם. כי מצרים זה המלכות ששלטה בזמן העתיק על כל העולם. הם רצו שהוא לא יהיה מלך. הם שלחו אותו להיות מלך. הם רצו שהוא לא יהיה מלך עליהם, כדי שאם הוא יהיה מלך עליהם, בסוף הוא יצא עוד ירובעם שיעשה עגלים. מה יצא מזה? ועדר אבא הוא אומר, מזה נתגלגל שעשו עגלים. כי יוסף נשאר במצרים. בסוף הוא נהיה מלך, משנה למלך. והמצרים מאוד אהבו אותו, וכשהוא מת, מה הם עשו? הם קברו אותו במצרים. איפה הם קברו אותו? הם אמרו, יוסף זה ברכה למצרים. עכשיו, הם לא רצו שכמו שאת יעקב לקחו לארץ כנען לקבר אותו, יקחו גם את יוסף. אז הם אמרו, אנחנו נחביא את הגופה. איפה הם יחבו, עשו ארון מברזל, ושיקעו אותו בנילוס. עכשיו, איך אתה עושה אותו מהנילוס? ראיתי פעם את הנילוס תמונות, זה ענק, זה לא ירקון. כן? הירקון זה הברזייה שליד הנילוס. זה לא... שיקעו את זה, לקחו עם אונייה, השקיעו את זה בפנים, לך תחפש את זה עכשיו. אבל יוסף השבע את האחים לפני שהוא מת, פקוד יפקוד אלוקים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. אתם לא עוזבים את מצרים ומשאירים אותי פה, לוקחים את העצמות שלי איתכם. משה רבנו רוצה להוציא את עם ישראל, יש בעיה. נשבענו ליוסף להוציא אותו. איפה עכשיו ארון של יוסף? הייתה זקנה אחת. שרח בת אשר, הייתה אישה אחת זקנה שהיא עוד זכרה את ההלוויה. הוא בא אליה, אמר לה, איפה הייתי בהלוויה, איפה יוסף קבור? היא אמרה לו, אל תשאל, שמו אותו ארון שלו בתוך הנילוס. עכשיו צריך הרבה צוללנים, זקה, איפה יביאו אותו עכשיו? כתוב שיוסף לקח טס מזהב, משה רבנו, לקח טס מזהב, וכתב עליו עלה שור ושם קודש, קבור לדברים שהם ידעו, עלה שור, יוסף זה שור, כמו שאמרנו קודם, קרני ראים קרניו, זה הברכה שלו, יוסף הוא שור, בחור שורו אדר לו וקרני ראים קרניו. עלה שור וכתב שם קודש, והוא זרק את זה לנינוס, והארון של יוסף צף. צף ובא אליו, לקח אותו, הוציא אותו ממצרים. עוד סיפור שאתם לא יודעים, אולי כן. כתוב שמשה רבנו, כשהוא הסתובב בעם ישראל כשהם עבדו, הוא ראה את הצער ואת השיעבוד. המצרים עשו חוק שמי שלא גומר את מכסת הלבנים שלו, היה קצובה לכל אדם כמה הוא צריך לבנות ביום, לכל יהודי. יהודי שלא גמר את הקצובה של הלבנים, לקחו את הבן שלו ושמו אותו במקום הלבנים שלו. תוך הקוטב, בתוך הבטון, זרקו לו את הילד. אמרו לו, לא גמרת לשים בספיק בטון, הילד שלך יישב בפנים. ופעם משה רבנו עבר ליד כותל, והוא שמע ילד בוכה בתוך הבטון, בתוך האבנים.
גסה שם. אז אמר הקדוש ברוך הוא, מה הילד הזה חטא? ילד קטן, מה חטא? אנחנו גם שואלים כאלה שלא לפעמים. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני יכול להוציא את הילד הזה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להוציא אותו, תוציא אותו. אתה רוצה להוציא, תוציא. אני לא אומר לך להוציא, אתה רוצה, כבוד, תוציא. הוא הוציא אותו. משה רבנו גידל אותו. מי זה הילד הזה? זה מיכה, זה פסל מיכה. זה היה מיכה. אם משה לא היה מוציא אותו, היה חוסך מאיתנו את הדבר הזה שצרה שעברה בים, פסל מיכה, כן, היה עד גלות ישראל מעל אדמתם, זה מילים של בנביא. אם אני לא טועה, כמעט מדויק או מדויק. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו להוציא אותו, הוא רצה. הקדוש ברוך הוא לפעמים, אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. ילד קטן, מה עשה? כלום, יעשה. איך אתה יודע מה יהיה? חשבונות שמיים. אנחנו לא מבינים כלום, כלום. כלום. זה היה מיכה. כשמשה רבנו הוציא את הארונו של יוסף, היה את הטס זהב הזה, עם עלי שור, עם שם קודש. אז הוא נתן את זה לילד הזה, אמר לו, היה כמו בן שלו, אמר לו, כך זה שתשמור את זה שבשבילך המתנה. בחטא העגל, אז אהרון אמר, למי זהב התפרקו? למי שזהב, נא להביא. הנשים, הבנות, אף אחד לא הסכימה להביא, לעבודה זרה, מה משתגע. נשים תמיד צדקניות. הם לא רצו להשתתף בחטא העגל, נשים לא השתתפו בחטא העגל, הגברים הביאו. מיכה היה ילד יתום, מה היה לו להביא? הוא הביא את הטס זהב הזה, שכתוב עליו עלי שור עם שם קודש. הוא זרק את זה לאש, עם כל הזהב שזרקו, ומהשם קודש הזה מה יצא? יצא עגל. עגל זה הבן של הפרה, הבן של השור. עלי שור, יצא עגל. והוא היה מדבר. העגל הזה היה מדבר, מפה לא כל כך לדבר, עגל מדבר. זה מהשם קודש הזה. זאת אומרת, הם שלחו את יוסף למצרים. בגלל שיוסף הגיע למצרים, אז גם קברו אותו במצרים, המצרים. אם קברו אותו במצרים, אי אפשר למצוא אותו, אז, יוסף, אז משה היה צריך להשתמש בטס מזהב, וכבר עלי שור. ולמשה היה ילד, ונתן לו את זה. ומקרה, מקרה, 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 מקרה. המקרה הזה עשה שיצא העגל הראשון. העגל הראשון הביא את שני העגלים שיבואו אחר כך. אתם שלחתם יוסף למצרים כדי שלא יהיה עגלים, אתם גרמתם שיהיה עגלים. זה מה שקורה כשבני אדם מנסים לנהל לבורא עולם את העולם. ועד הרבה. מזה נתגלגל שעשו עגלים. כי יוסף נשאר במצרים, והוא צריך משה להעלותו על טס של כסף, שהיה כתוב בו עלי שור, ולקחו מיכה וזרקו לתוך האש, ואמר העגל, אלה אלוהיך ישראל, מזה יצא עבודה זרה. ומותו עגל נתפשט, עגל ירובעם בדן ובית אל, שזה היה העתק של העגל של המדבר. ועל זה יתאבל יעקב, ארד אל בני אבל שאולה. בני זה נוטריקון ירובעם בן נבט. על זה יעקב בוכה, שירד לגיהנום. והנה קמה אלומתי. אומר יוסף, הנה קמה אלומתי וגם ניצבה, שמגיע לו המלוכה. הוא אומר, ממני יוצא שבט אפרים, שבט אפרים זה יעמיד מלכים. וגם ניצבה ממנשה. שבט מנשה זה השבט השני שיוסף מעמיד. יש לו אפרים ומנשה, היה המלך יהוא בן נמשי. תדעו, מלך משבט מנשה. והשבטים אומרים לו, המלוך תמלוך עלינו עם השול תמשול בנו. המלוך תמלוך עלינו. הלא אין המלוכה שלך שישיבה בעזרה אינה רק למלכות בדוד. הוא אומר, הנה קמה אלומתי וגם ניצבה. והנה תסובנה ותשתחווה. הוא אומר להם, ממני יוצא אפרים מנשה, שבט של מלכים אנחנו. אז הם עונים לו, המלוך תמלוך עלינו. אתה לא יכול למלוך, אתה לא מיהודה. רק יהודה יכול לשבת בעזרה. אמרו לו, המלוך תמלוך עלינו, מלך אתה לא יכול להיות. עם השול תמשול בנו, מושל אתה יכול להיות. מה זה מושל? מלך ישראל, אבל לא מלך אמיתי. אף שתהיה מושל, אין לך מלוכה. ואחר כך כשהם היו בשכם, וראו, וזכרו הלכה, כי בשכם נחלקה המלוכה עם ירובעם, וגסות רוח ירובעם שתרדתו מן העולם, כל מה שלמדו בכל השיעור. לכן ביקשו לאמת אותו בדת של תורה שמורד המלכות בדוד. זה היה הסיפור של ה... כן, ככה המגלה עמוקות, ככה נתן לנו ככה קצת מבט על. יש, אין מקרא יוצא מדי פשוטו, מה שלומדים, קוראים בחומש, קוראים רשי, קוראים את הכל. אבל התורה היא מדרשת פנים ופנים ועומקים ועומקים. גם אנחנו, לא עכשיו שמישהו יחשוב שעכשיו אני מבין את הפרשה. אין, לא מבין כלום.
אנחנו רואים כמה, איזה עולמות נפתחים פה. הפרשה הרבה יותר מורכבת ממה שהיא נראית. סוגיה גדולה מאוד. מדובר פה גם על שבטים, זה לא אנשים כמוני וכמוכם. זה אנשים גדולים. אנחנו אנשים פשוטים, מה אנחנו מבינים. אבל אנחנו כבר רואים יותר מדי דברים פה מסתובבים כאן, שזה כל ההיסטוריה של עם ישראל. יש פה קומבינציה של עשרת השבטים, עם ישראל במצרים, כל הסיפור עם יוסף. הכל פה, הכל נמצא בתוך הפרשה שלנו. פרשה גדולה מהחיים. אז באיזה מסקנה אפשר להוציא מכזה שיעור? קודם כל, קצת להיות כמו יוסף הצדיק. מסתכל על עצמנו, לא על אחרים. כן, אפשר להסתכל על אחרים, על המעלות שלהם. אבל לא על העולם הזה שלהם. פרגנו, שאלו גם שלו, לא על חשבוני. אין אדם נוגע במוכן לחברו כי אם לא נימה. לא משנה למי יש מה. זה לא על חשבוני ולא על חשבון אחד. כל אחד, מה ששלו שלו, לא יהיה לו יותר ולא יהיה לו פחות. מה שנגזר ראש השנה זה מה שיהיה. אין... זה יכול לשמור עלינו מהעין הרע. העין הרע, חזל מזהירים, לא טוב, לא טוב הדבר הזה. העין הרע, דבר לא טוב. לא לחיות בפחדים ובסרטים, כן? לחיות נורמל, לחיות את החיים. אבל לא להוציא עיניים של אנשים, זה, רק... זה לא עושה טוב. פשוט לא עושה טוב לנו. זה דבר חשוב מהשיעור שלנו. אבל אני חושב שמכזה שיעור המסקנה הכי גדולה זה לראות כמה התורה שלנו גדולה מהחיים. אתה יכול לקרוא את הפרשה הזאת 1,000 פעם. כל שבה, כל שנה לבוא לבית כנסת, פרשת וישב ולקרוא אותה. אני לא יכול לחלום בחיים. זה גדול. מה אנחנו? איך אומרים? כמו כלב שמלקק בים. כמה יחסיר מהים? כלום. הוא יחסיר משהו. זה בערך מה שאנחנו לוקחים מהתורה זה ים, ים, ים. שנזכה. ללמוד, אם נזכה ללמוד, נזכה גם ללמד. אם נזכה ללמוד, ללמד, נזכה גם בכל השם לשמור ולעשות ולקיים. אמן.